אוקיי, אז סיכום הפרקים הקודמים. אברוס רצח את האויבים עם כסף. זהו. אתה לא עושה את זה לבד. מה לקרה? אבל הכסף זה רגנר בוטל. מי יודע ער ברגע הזה? ספר לי. אתה לא היחיד שהשתמש במטבעות כדי ללחם באויבים. עשית עוד, השתמשת בהם תור אחד. בסדר, ועדיין השתמשתי בהם. תור אחד. וואנטר. ועדיין? וואנטר. הצלתי אותם על כמה מתחת נהר. כמה פעמים אתה הצלת? אתה לא תיקח את זה ממני. אתה מתחבא בתוך חדר ואף אחד לא רואה אותך ואתה כזה, הוא תראו אותי, אני תורם לקרב. אני תרם לך. מה איתך? אתה סטנד. אני אף על מטאטא כשאני סטנד כדי שאני לא אמות. בורח מכולם. כן, כמו אנשים שרוכבים שיכור על סוסים וכזה. מישהו היה צריך להישאר בחיים כדי לספר את הסיפור. מישהו היה צריך לברוח, אתה אומר. כן. נו, בבקשה, אתה ברח. מישהו היה צריך להינצל וזה כנראה היה אני. זה הכל. אבא רוס הציל את המרכה מתחת להר. ואתה ברחת. זה בסדר. בלה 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 בלה. אתה היחיד שהתחבא בחדר כדי שלא תהיה מותקף. אז טוב, בוא לא נדע. נתארתי טקטית. וטוב שהזכרתם לי, נחתם לילה, אז אני צריך לגלגל קובייה. אוי לא. קובייה. שמונה, מה זה אומר? ושיר צריכה לעשות קונסטיטושן סייף. שנייה, לפני שאני מגיע לזה. למה הלכת לישון? לא, רציתי באמת לשאול אם שיר הלכה לישון או לא. אז פשוט הייתה... המבוך רעד באמצע הלילה, אבל זה כל מה שהרגשתם. לגבי שיר, אם לא טועה, זה אמור לעבוד? קריזמה סייב. זה כן קריזמה בסוף. שיר, הטובה בקריזמה. אוקיי, אני אולי צריך לעבור איתך על מה שעברתי עם שחר. לגלגל טוב. אוקיי? לא רע. לא רע? איך אתם משחקים? תחת לעשר רע, מעל עשר טוב. אוקיי? זהו, שבאמת עם DC 18 לשיר יש סיכוי יותר טוב מ-50% להצליח. כן, יש לך 55%. תקשיב, הגרסה המקורית זה היה איזה DC, הבאת איזה DC של 20 בערך, וזה היה הכל או כלום, אז בסדר, לא נורא. אז התעוררנו בבוקר? כן, שיר עם עוד מינוס 3 מקס HP. שיר, את נראית רע יותר. הכל בסדר? מאיפה אתה יודע? אני נראית בסדר גמור. היא נראית תפוקה יותר. זהו, שבאמת, זה הבחנה מעניינת, שבאמת כל לילה שהיא ישנה, כל לילה שהיא לא ישנה, היא נראית כאילו היא עברה לילה לבן, גם אם היא סליחה בגלגולי הצלה שלה, וכשהיא כן ישנה, היא עדיין נראית כאילו לא ישנה, יש לה שקיות מתחת לעיניים, קצת חיוורת יותר. האמת, אולי יש משהו במה שאברוס אומר. תני לי רגע לבחון אותך. תשכבי רגע על הרצפה. תשאיר משכב. אוקיי, והוא עושה איזושהי בחינה, מסתכל על... רגנר מסתכל על האישונים, הוא בודק אינסטינקטים עם הוורהמר, אתה יודע. בואי נבדוק לך את הברכיים. סמאש, אוקיי, צריך בית חולים עכשיו. אם לישון עושה לך רע ולא לישון עושה לך רע, מה את אומרת שנוציא אותך מהכרה בדרך אחרת? אני רוצה שרגנר יגלגל רליג'ן או ארקנה. לבחירתך, ה-DC שונים. אוקיי, רליג'ן... בעמידה ישנה. כמובן. אוקיי, אני אגלגל רליג'ן רק כי זה יותר הגיוני. לא כי יש לי פלוס 4 בזה. 21. אתה רואה? אתה רואה אילם? כן, אני רואה, אני רואה. ולמען האמת זה לא היה גלגול כזה מדהים, זה היה 17, זה היה גלגול מדהים, לא משנה. 17 זה מעולה. לא משנה, זה היה גלגול מדהים, כן. אז... רגנר יחוות יכול לשים לב, באמת, גלגל גם מדיסן. אוקיי. מדיסן.
הוא רגנר, הוא סתם איך קוראים לו, העוני גורם, או מביא לי צלקות נוספות כל לילה. רגנר לא מסוגל להבחין, מבחינת הידע הרפואי שלו, הוא כנראה יאבחן את זה כסוג של ג'ונדס, זאת אומרת, אתה מניח שהיא, אולי לא שומרת על היגיינת שינה, אולי לא מקבלת מספיק ויטמינים, משהו באורח החיים שלה כנראה משפיע על זה, אבל כשאתם באמת מדברים על זה שהיא לא ישנה, זה שהיא נראית יותר ויותר גמורה כל יום מחדש, ההנחה שלך היא שכנראה משהו בהיומרס שלה לא מאוזן, יש לה קרמה שהיא צריכה לתקן. אתה יודע שבאמת יש יש שדים שעושים את זה בכוונה, ויש גם סלסטיאלס שעושים את זה לא בכוונה, שמנסים ליצור קשר עם עם אנשים במטיריאל פליין, וזה מה שעלול לקרות. הבנתי. אוקיי, עד עכשיו סתם ככה, אם אני מסתכל נגיד על בוא נראה על ריצ'ל סרמוני, סתם לראות אם יש איזה משהו מעניין. אני חושב שאני יכול להפוך מים להולי ווטר. כן. מה עוד יכול להיות כאן מעניין? למרות שמבחינתי בשביל להפוך מים להולי ווטר אם אתה רוצה, זה פשוט... אה לא, סליחה, זה... כן, זה בדיוק ככה זה אמור לעבוד. First level spell slot ו-25 GP of powder silver. אוקיי, האם אני חושב שאולי הולי ווטר אם את אשתי יכולים לפתור את זה, או אם לשפוך עליה אולי? זה, הולי ווטר משמש לחלקים, לטקסים דתיים מסוימים, ואתה יודע שזה במיוחד יעיל נגד אנדד מסוימים ונגד שטנים מסוימים, אבל אתה לא יכול להיות בטוח, זאת אומרת, לא נראה לך שדבר כזה, אין שום משהו שיעיד עליך שזה ספציפית יעזור המקרה הזה. אוקיי. אוקיי, אז אני קודם כל רושם אותך לדיאטת פטריות וירקות אורגניים. את צריכה להימנע ממוצרי בשר למשך כמה ימים קרובים ולישון בשעות קבועות, ואנחנו נעקוב אחרי זה להמשך... אני ארהר בעניין בהמשך היום, אולי יהיה... אני בעד שניקח אותה גם לחבר'ה למעלה. זהו, שאני חושב במיוחד שאולי לא כל כהן עוסק בזה, זה לא הסטאז שלו, אבל כנראה שכל כהן יש איזושהי הכשרה רפואית כלשהי, כמעט, ואתה בטוח שאיך שהיא לפעמים ישנה, לפעמים לא ישנה, זה כנראה משפיע עליה. אוקיי, אני חושב ש... אני אומר אולי שאני אלך גם לכהן ש... כאילו, אני יודע שאתה מתמחה בפורג', יש גם כהנים אבל שבטח מתמחים ברפואה, ממה שאני יודע. אתה מזלזל בידע שלי... אני לא מזלזל בידע, פשוט אני... הצד הרפואי... בוא נחסה גם עוד את הצד הרפואי, מעבר לצד הדתי. אני יודע יותר מרפואה מאשר אתה, זה אני מניח. מה בדיוק אתה יודע? אתה יודע מה ההבדל בין סירפד הכיסוס לבין כיסוס הסירפד? אתה יודע איך מזהים בין יבחשת הטוש לבין רשרש משריש? רגנר, אתה בונה אחלה מכונות, אתה יכול לפרק אותם ולחבר אותם חזרה וזה עובד כמו קסם, אבל אתה לא יכול לדעת הכל. בזמן שהם מדברים, שיר מתחילה להוביל את שאר האנשים בהמשך מעלה המבוך, משאירה אותם מאחור. נדון בזה. אוקיי, אז הסתכלתי על זה קצת שוב. אבל כן אמרתי, הכשרה בסיסית. הסתכלתי על זה שוב, ובאמת, הקריסטל דאנג'ן הוא לא בעיה, האובסטקל קורס גם לא יותר מדי בעיה. יש לכם דרך בטוחה, וחיסלתם את כל ה... זאת אומרת, אם אתם לא נופלים לתוך... אם אתם לא משתמשים בטלפורטס טראפס, אז אתם תהיו בסדר. הבעיה היא קומה 14. הבעיה זה הגדרה גדולה, אבל בסדר. הוב גובלינים? כן. נשארו שם הוד הובגובלינים? כן, נשארו. רק איזה 40 או 50. כן, אבל השארנו הרבה באוויר. באוויר, בחיים. באוויר. בגדול, תמיד יש את האפשרות של לעלות במדרגות, שכולם בבור ושיר עם אמא ורוז, ופשוט מגיעים, רואים מי נמצא שם, ופלופ, להשתגר למערה עם ה... לא לטה, עם התולעת.
זהו, אני באמת לא רוצה להיכנס ללחקור את השלב כולו, אלא אם כן, זה מה שאתם רוצים לעשות. אז פתרון יצירתי, איך אתם עוברים אותו? אני אמר, דיימנשן דור, לכניסה של... גם לבור וכולם משתגרים, נראה שמליג יסודר. כאילו, הפלאמפים, אבל הם יכנסו לבור? הם יכולים, אבל זה ועוד 9 אנשים, לא... האם הם יכנסו לבג אוף הולדינג של אברוס? אני לא יודע מה, כמה הם פריסים? אין המון דברים בבג אוף הולדינג. כמה פלאמפים תחיסים? הם נושמים אוויר פלאמפים? כן. אפשר 10 דקות להיות בבג אוף הולדינג, בהגדרה אז. כן, פר יצור, אז פשוט מכניסי אותם, משתגרים, מוציאים אותם. טייני, אז עקרונית אני חושב שהם יכולים... לא, הם סמול. סמול. עדיין אני חושב שהם יכולים להיכנס עם קצת תחיסה. הם כאילו... אם הם דומים לתמנונים, הם יכולים בגדול להתדחס לגולל מאוד קטן? זהו, אני חושב על זה ש... בגדול יצורים יכולים לעשות סקוויזינג לאחד יותר נמוך. כן, נכון, ובאמת אם תחשבו עליהם בתור סוג של מדוזות מרחפות, אז... זהו, בדיוק, בגלל זה אני אומר שזה נשמע סביר. אוקיי, זה נשמע לי משעשע מספיק. לדחוק פלאמפים לתוך תיק. זהו, ושהבאג אוף הולדינג הוא סוג של, הוא כמו פרס גדול יותר, או מסנג'ר באג קטן יותר, אז זה באמת לדחוס אותם בכוח. זה הפרוטוקול שלהם. לא, לא, שיר עושה את זה כדי שזה יהיה בעדינות כשהיא משתמשת בכל הכוח. אברוס באמת יותר חזק משיר, אז... זה כל כך עצוב. מה, צריך יד עדינה, בשבע סטרנק אומר שאין אפשרות חוץ מלהיות עדין שלוש. נכון, אברוס עם 10 סטרנק. אני חושב שאתם שומעים אולי את הפלאמפ האחרון ששיר דוחפת לתוך התיק הזה. Is this safe? Well, let's go. ואז משתגרים, ואז מתחילים לראות איפה שהתולעת. וברגע שהיא מופיעה משתגרים לצד השני שלה וממשיכים. כן. אוקיי, ואז אני מניח שאתם הולכים ל... לסם, להשתגר דרך סם. שדראו ופשוט משם, כאילו הדראו כבר נותנים... לא, מסם לקומה 6, כאילו. נכון, נכון, מסם לקומה 6 ישירות. מסם לקומה 6 ישירות זה קל. ומקומה 6 הם הולכים יחד עם הפורס גריי. אנחנו צריכים לפנות את הקומה 14 הזאתי. מייבי. דאגה לאחר כך. אולי אחר כך יהיה לנו רגע. כאילו... רגע, האמת שאם אנחנו בקום... רגע, כל פעם שאנחנו משתגרים אני רוצה לדבר עם הבחורה היא, קודם כל. כן, אז אנחנו ליד סם רוצים לדבר איתה. אוקיי, אז... לא, אם אנחנו עוברים ליד סם אולי אני אדבר איתו אחר כך. כן, אתה תדבר עם סם על זה. אז... יש לך דקה. לא, כשאתם מגיעים לסם, אז... כשאתם פותחים את הדלת ל... מעוז שלו, אז הגירית מקבלת את פניכם ועושה ככה לרחח עם וטן משהו חדש ומעניין. אני מניח שבשלב הזה כבר כולם יצאו מהתיקים. כן, כן, כולם מחוץ לתיקים. שור, אני שולח את הדבורה המרחפת שלי להגיד שלום לגירית. אז היא מתחילה ככה, היא קודם מרחפת שחה וקצת נזהרת, ואז כשהדבורה עושה יוטרן לכיוון תוך הבניין, אז היא המשיכה לדוף אחריו. טוב, הם משחקים. סם יוצא החוצה, אתם רואים אותו, זאת אומרת, למרות שאתם יודעים שהוא הולוגרמה, הוא מאוד מאוד יציב, והוא ניגש אליכם ואומר, אה, חזרתם, הוא ככה מסתכל כאילו על שעון שאין לו, זה לקח קצת זמן. ברכות. שלומך. אני בסדר, למען האמת, טוב שאתה שואל, רציתי להציג לכם משהו שאני עובד עליו. או, אנחנו נשמח. ואתם שומעים ממעמקי הבניין, אתה רואה, הוא פשוט מסתכל, ואתם שומעים ממעמקי הבניין שלו, המעבדה שלו, פשוט קול כבד של מתכת על מתכת, כזה צ'ינג, צ'ינג, צ'ינג. ומאחורי הפינה מגיע הבחורצ'יק הזה. אני לא יודע איזה זה. כן, ככה הוא נראה. אוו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 ו
רגל ראשונה. אהה, והיא גם... אוקיי, אני רואה. היא נראית כמו מגריפה, כן. מגריפה הפוכה. מעניין. מה זה הדבר? כן.
זה משהו שאני עובד עליו. הרעיון הוא שהמכונות שלי בחוץ כמעט סיימו לעבוד על המתקן, ומשעמם לי פה, למען האמת. מיוחד מאז ש... מאז שה... מייקוניז הסתגרו בפני עצמם וסילקתם את ההופ גובלינים ותולעת, זה לא כזה מעניין איתם לאורך זמן. אז השאלה שלי היא, האם אפשר לבוא איתכם? אתה... זה הגוף שלך? היצור הזה פשוט עומד שם, הוא בגובה של בערך של 2.5 meters, אולי סותר, ואז כשאתה שואל את זה, אז הוא פשוט מחייך לרגע, ואז ההולוגרמה של סם נעלמת, ואתם רואים את הקונסטרקט הענק, פשוט ככה מתיישר יותר, נע בצורה פחות קשיחה וכזה משחרר את הגירז, ואז הוא מסתכל עליך שוב. מה אתם חושבים עליי? אני החדש. וואי, זה מאוד מרשים, באמת מרשים, אבל אני לא חושב שיש לך הרבה מאוד הבעות פנים ככה, אני מסתכל על הגיר של הפנים שלו, זה נראה כאילו פשוט גוש אחד עם פה שזז, נכון? כן, משהו כזה. יש לו זה לסת מאוד קשיחה, כן. כן, אני לא חושב שעשית על עצמך הרבה מאוד הבעות פנים, אבל אני מניח שנדע לפי הטון של הדיבור שלך. זה חשוב שיהיו הבעות פנים? הרבה מהתקשורת שלנו בעצם אנחנו מבינים מהבעות פנים ושפת גוף, אז הבעות פנים זה חשוב מניומנויד. אתה רואה אותו ככה מחכך בלסת שלו? יעזור לך גם לתקשר. אתה יכול להשתמש באשליות כדי לעשות את זה? או תנועת יד שאתה עושה עכשיו. אתה יכול להשתמש באשליות כדי לעשות את זה? אתה יכול להקרין אשליות על הפרצוף שלך? מה הטווח של היצור הזה? של המכונה, סליחה. כאילו, אתה יכול ללכת עכשיו חופשי לקומות אחרות ואתה תהיה בסדר? זה התכנון? אני חושב שזה אמור לעבוד. אוקיי. כאילו, פשוט אנחנו יודעים שיש מחסומים ושינויים בין קומות, אני מפחד שפשוט יהיה לך קשה לתקשר בין עצמך לבין זה. כאילו, בין... אני מניח... אני מניח שמשהו שואל זה אם העברת את התודעה שלך לתוך הגוף החדש. כן. בשלמותה, אין לך כאן גיבוי? לא, זה מורכב יותר מזה, זה העברת אנרגיה, זה דפוסים מורכבים, זה לא יהיה אותו דבר. אבל אם הורסים את הגוף הזה, ושיר בינתיים הולכת מסביבו ורואה איך המפרקים שלו זזים ודופקת לשמוע איך זה נראה ובוחנת את הגוף, אז מה קורה לך? אז הוא לרגע מזיז את הגלימה שלו שהוא שם רק כדי שהוא רואה קצת יותר דמוי אדם, ואז הוא פותח סוג של קומפרטמנט בחזה שלו, ואתם יכולים לראות בפנים איזשהו גביש זוהר ככה מהמהם. תחזירו את זה לכאן, אני חושב שזה יהיה בסדר. אוקיי, אז תחזיר את זה, את הגביש הזה. מה? וזה יהיה בסדר. אני יודע מה זה הגביש הזה? כן, יש אחד כזה מאוד דומה בצירה שלך. תגיד לי אבל רגע. יש את האחד שלקחנו מהמבצר הלוחם. מה? רגע. המבצר הלוחם שנלחמנו בו פה בקומה? היה מגדל עם תותחים? כן, השוקר סטומפר. כן, גם ממנו לקחנו אחד. זה היה מה שלקחנו משכמה? זה דומה? תגיד לי רגע, הדבר הזה אבל לפי מה שאני יודע הוא עובד על אנרגיה, לא אחרי כמה זמן צריך לחדש את זה? יש כאלו שכן ויש כאלו שלא, שלי בניתי ככה שהוא מתחדש מעצמו, זה פשוט לוקח זמן. זה מאוד דומה לנו, איך שאתם קוראים לזה, לישון. אוקיי, נשמח לשמוע איך עשית את זה, זה... שגם אני, זה נשמע מרתק. אברוס. זה... מה, אני רק רוצה לשמוע, אני לא אפריע למחקר שלך, ידידי. אבל חברים, יש משהו יותר חשוב, אנחנו צריכים... בואו תראו, אנחנו צריכים טיפה לשנות פה את העיצוב של המתכס כאן. רגנר, אתה יכול להוסיף תבנית כמו שעשית לי למגן, וצריך לקנות לו כמה...
בדים נוספים שזה יראה. שיר, זה לא מנומס לעשות שינויים על גוף של מישהו לפני שמתייעצים איתו אם הוא בכלל רוצה ואיזה שינויים. הוא שאל אותנו לדעתנו. הוא שואל את דעתנו, אבל זה לא אומר שאנחנו יכולים להתחיל לתכנן דברים חדשים. צריך קודם כל לחשוב ולהציע לו דברים ולראות אם הוא רוצה, ורק אז לעשות את זה. אבל כמובן שאני יכול. הוא יפה כמו שהוא, שיר, אני לא מבינה מה הבעיה. הוא כזה, תודה. איך הוא בדיוק עושה ככה? לא נראה לי יש לו ידיים, לא? היד אחד שלו זה פשוט וו, לא? זה לא בדיוק וו, זה יש לו סוג של ביד אחת יש לו משהו שנראה כמו מגן שיש שם, יש לו עדיין קצת יש לי אוטוריקה עדינה שם. היד השנייה שלו היא הוקסורד, אבל כן, הוא עושה זה ככה עם החרב ואז אתה מעיר לו על זה? הוא עושה ככה עם החרב? כן, פשוט ככה נזהר שלא לא לחתוך שום דבר. אני מבין שהחרב יכולה להיות די יעילה, אבל אתה לא לפעמים תצטרך יד כדי להחזק דברים או לעשות פעולות אחרות? או שזה לא בתכנון שלך? כן, תכננתי I prepare for this eventuality, וככה מבריג החוצה את החרב, שם אותה ככה איזשהו תפסן בגב, ואז שולף מנרתיק צד, מה שמנהלת נראה כמו יד מאוד פשוטה, כמו הרגליים שלו, מבריג אותה. מעניין. נחמד. חשבת לקחת חלק בפעולה המאוד מאוד נחמדה וכיפית של איתורים עצמיים, כמו כזה, היא מראה לו ערכת טיפור, היא מראה לו את השרשראות שלה, את האיתורים על השריון, את כל התוספות שהיא הוסיפה בשביל היופי. זה מאוד מעניין, אני לא... זאת אומרת, אין לי חוש לדברים האלה, אני חושב שאפשר להגיד. זאת אומרת, אתה... הדמות שראיתם קודם של ההפלינג הלבוש בצורה מאוד פנסי מוקרנת שוב רק באיזה חצי כוח, ואתם יכולים לראות שההקרנה הזאת היא אכן באה ממנו הפעם, מהרובוט, והוא מסתכל על זה וככה, זה בעיקרון העתקתי, פשוט ראיתי אותו וחשבתי שזה יעזור לתקשר עם אנשים, אני הנחתי שככה אנשים מתלבשים. הבנתי. אז תראה, כשתראה אנשים ותראה מה הם לובשים או איזה דברים שמים עליהם ליופי ותאהב משהו, פשוט תעתיק את זה. כמו שאמרתי, אני לא בטוח אם אני יודע לאהוב משהו כזה. אולי תראה שאתה חושב על זה. זאת אומרת, אפשר להגיד שיש לי חיבה למערכות מורכבות, למכונות מעניינות, אבל אני לא חושב שזה תקף מה שאתם לא קוראים לזה? לא, זה נפלא, אז אתה יכול לקחת תבניות מורכבות כל מיני דברים שאתה מתעסק בהם ולהציג את התבנית בתור עליך, ליופי. מה קרה לעלות? נכבטה לו המצלמה, נשק לו המיקרופון. אוקיי, אני אנסה לשים לב לזה, אבל אם יש לכם הצעות, אז תגידו, זאת אומרת, אני לא יודע אם יש דברים כמוני מאיפה שהגעתם, אז אני לא יודע איך אני אתקבל. תגיד, אל תדאג, אנחנו נדאג להיות מתווכים בינך לבין אחרים. תגיד לי בבקשה עוד שאלה. עוד שאלה. כן. הגביש הזה שהראית לנו, הוא מכיל, אני מבין, גם את התודעה שלך בנוסף להיות מקור האנרגיה שלך? כן, זאת דרך להסתכל על זה. אוקיי, אוקיי, ואמרת שמישהו יצר אותך, נכון? כן. מי זה היה? טובריאנט. טובריאנט, תזכר לי איפה הוא? לא ראיתי אותו כבר הרבה זמן, אני לא יודע. תגיד לי רגע, היצירה שלך... אני לא זוכר אם שאלתי אותך את זה, אבל יש את הדפים המקוריים של התכנון של איך נוצרת? אם כן, אז לא פה. הייתי מוצא אותם. הם לא בכספת? לא.
אוקיי. אם הם היו בכספת, היית אומר לי? זאת אומרת, אתה חושב על זה לרגע, כאילו מנתח את המשמעות של השאלה הזאת, ואז חושב על זה קצת מטאפיזית. אני לא יודע. אוקיי, אכפת לך אם נעיף מבט? It's an interesting hypothetical. אוקיי, אם כך אני מניח שלא תתנגד אם נעיף מבט שם, ונראה אם יש שם משהו. תן לי רגע לזכור מה היה שם. כן, כי אף פעם לא פתחנו את זה. האזנו לזה, אם אני זוכר נכון. זה מה שעשינו, האזנו לזה, אבל עשינו לזה יותר. כמה אלון, הכל בסדר? כן, הכל טוב, אני קורא פשוט. זכרת להוסיף לעצמך 5 שעות של למידה מהספר על הבוקר? כן, אני ב-32. כל כך קרוב! אוקיי, סייף. What's in the box? What's in the box, man? What's in the box? ואם אתה לא ידעת מה יש שם, אז למה הוא אומר לי לא? אם אתה בעצמך לא יודע אם הם נמצאים שם או לא. אני יודע שזה לא שם, אבל אני לא זכרתי מה בדיוק נמצא שם. אז ככה, אתה מבקש לפתוח את הכספת, אז הוא מסתכל עליך ואתה רואה ש... למרות שיש לו פרצוף מתכת, אתה מסוגל לשים לב שהוא קצת נהנה מזה, והוא אומר לך, אתה יודע מה? אם אתה מסוגל לפתוח את זה, אני לא אגיד לך לא. אוקיי. Let's do it. אוקיי, יש לי רעיון שיכול לקחת לי שעה. האם יש למישהו רעיון אחר שיכול לקחת לו פחות זמן מזה? השער בכל מקרה. אז לי אקח דקה. אבל חוץ מזה, בוא נראה. ערן, מה אני מעריך השווי של הכספת? כמו שיש לנו גם, יש לנו פה מעל 16-17 יצורים שתלויים בנו, אז בואו לא נתעכב יותר מדי. אז יש לי רעיון, אנחנו גם נהיה פה בדרך חזרה. שיר שואלת את מי שאיתה, מישהו מכם יודע במקרה לפרוץ מנעול של כספת? וואו, שאלות שאתם שואלים. כאילו גם נגיד לסם שאין בעיה שהוא יבוא איתנו, פשוט לא בדרך למעלה, אלא בדרך למטה נראה. למה שלא יבוא איתנו בדרך למעלה? נראה לי יותר מעניין למטה. כן, אבל אנחנו ככה עכשיו עולים קצת למעלה, נכיר לו את העיר ואז נראה. שור. כן, אני פשוט לא בטוח איך העיר תגיב אליו. זה הפחד שלי זה פשוט גם ה... אז אפשר לאסוף אותו באמת בדרך הזאת. בסדר, עשינו מספיק צרות. אבל עשינו מספיק צרות לכל הגופים שם של הביטחון והזה, הם ידעו שזה לא מסוכן. העניין הוא שאם אין שום סיבה להביא אותו למעלה, אז כבר אפשר לאסוף אותו מלמטה בדרך חזרה באמת כמו שבוע סוציאה ולהימנע מזה פשוט. אבל יכולה להיות סיבה טובה, שאלת אותו אם הוא רוצה? זה פחות כמו שאם הוא רוצה, אלא פשוט... תראו. אני מנסה לחשוב אם כאילו יש איזה... אני פשוט לא קצת מפחד שכאילו זה ייתקע, והוא ייתקע במקומות שאנחנו לא רוצים שהוא ייתקע בהם. כי הוא ישות קסומה וזה, וכאילו ירצו אולי לחקור אותו, אולי ירצו זה, כאילו... שיר, לעלות אותו למעלה, לעיר תמיד יהיה אפשר גם בהזדמנות אחרת. אז... בסדר, זה אז אחר. כשאתה שואל אם מישהו פה יודע לפרוץ מנעולים, אף אחד לא מרים את היד. אוקיי. והאציל מסתכל עליך כאילו אמרת מילה מלוכלכת. אוקיי, סם. שיר מסתכלת עליו, תקשיב. אם לא היינו יודעים איך לפעול בצורה מסוימת, לא היית נשאר בחיים. אז אל תסתכל עליי ככה. בכל מקרה, סם. אכפת לך אם נעשה כמה סידורים ונאסוף אותך מכאן בדרכנו למטה בחזרה? אני לא יכול לבוא איתכם? אתה יכול, אבל השאלה אם אתה רוצה לעלות איתנו למעלה לעיר רק בשביל לחזור לכאן למטה ולהמשיך למבוך. אני לא יודע.
לא חשבתי על זה. בעיקר חשבתי על מה נמצא מחוץ למקום הזה. אתה, אוקיי, אתה רוצה אז לבוא איתנו למעלה? לא יודע, אני רוצה. אנחנו פשוט מפחדים שהעובדה שתבוא למעלה תסכן אותך. כאילו, בניגוד לזה שתבוא איתנו למטה. בוא אני אבהיר את זה. תסכן אותך מול גורם, תסכן אותך, לא תסכן אותך כמו פשוט תגרור אותך למחקר, ואנחנו רוצים שתבוא איתנו למטה ותעזור, תראה את סודות המבוך והמקום שאתה נמצא בו, שזה נראה לי יותר מעניין מכל היום לדבר עם חבורת קוסמים, אבל אולי... שזה מה שאתה עושה פה, אבל... אני לא מדבר פה עם חבורת קוסמים. לא, לא אתה. אתה מעדיף לרדת איתנו למטה. שגלגלו את הקריזמה סקיל שנראה לכם רלוונטי. שור. השאלה רגע לרגע למה? שיר רוצה שיבוא למעלה, אתם רוצים שירד למטה. שיר מנסה להגיד לו משהו אקטיבי שיבוא למעלה, כי בינתיים היא לא אמרה את זה. כן, למעלה זה כיף, יכול לראות מלא אנשים. והלך לי האינטרנט שוב. OBS has been disconnected. Reconnecting. יכול להיות מסוכן למעלה. אוקיי, חזרתי. אוקיי. מה שמעת האחרון? מה הדבר האחרון ששמעת? ביקשתי מכם לגלגל קריזמה סקיל. טוב, אני גלגלתי, נראה לי. אני לא רואה את הגלגול, אבל אני מניח שזה... לא, אני ראיתי רק את של אברוס. שיר מספרת על כמה למעלה זה נחמד ואחרי כמה דברים שונים יש, אבל היא כן מזכירה שזה באמת יכול להיות לא מסוכן ולא בטוח, אז הוא צריך לקחת, לחשוב על זה טוב טוב לפני שהוא בוחר. אנחנו תמיד יכולים לקחת אותו למעלה אחר כך. בוא פשוט לא נגרור את זה יחד עם עוד 10 אנשים. ושיר מציינת שעדיף לעשות את זה באמת בתזמון אחר. אז כבר מסתכל עליכם. הוא אומר מה הוא חושב כמעט שנייה אחרי שאתם מסיימים כזה. אוקיי, והוא הולך ומתיישב בפינה. אוקיי. טוב, יאללה, אז לאן רצינו ללכת מכאן? או שאתה רוצה לבדוק את הכספת? זהו, רוצה לבדוק את הכספת. זהו, אז אני מניח שאני אעשה את זה גם כשנחזור כבר לאסוף אותו. כי הרעיון שלי הוא אפשרי, אבל הוא ייקח לי שעה. ואף אחד לא יוציא רעיון אחר. בוא נעשה את זה בדרך חזרה. בסדר? אוקיי. יש לי לקחת זמן, אבל הכל בסדר. אוקיי, נעשה את זה בדרך חזרה. אוקיי, אז השער שם מביא אתכם ישירות לקומה 6, ומשם אין בעיה להמשיך. אני רוצה לדבר איתה, אתה לא תיקח לי את זה, ערן. אתה רוצה מה? אני רוצה לדבר איתה. אוקיי, רגע, תן לי לקפל את מה שאני לא צריך. ג'זירה. סבבה, זה לא רשום, רשום לי בסדר. אוקיי. Give me the one minute. בזמן שהוא מדבר איתה, רגנר מדבר עם תיאמרה מסתבר, ואומר לה, תראי, ואומר לה, תראי, בני אדם זה כמו מכונות, אני יודע איך מכונות עובדות, אז אני גם אמור לדעת איך בני אדם עובדים, כי בני אדם זה פשוט מכונה אחת גדולה, מבינה? אל תקשיבי לאלפים חלקלקים שנסו לשנות את דעתך. אני יודעת שאתה לא אוהב את אברוס, אבל זה לא כל כך עובד ככה. אני לא יכולה לתפוס גמד ברחוב ולתכנת אותו איך שבא לי והוא פשוט ילך אחריי. אני צריכה לעורר בו רגש כלשהו. לרצות להיות שייך למשהו. זה כבר פסיכולוגיה. זה כבר פסיכולוגיה ואני לא אתחיל להתפלפל איתך עם זה, אחרת אנחנו לא נצא מהמנהרה הזאת. אבל אתה מודה שזה לא פשוט. תראי, אני מודה שיש כאן כמה שיקולים, אבל אני אסביר לך את זה יותר מאוחר. שיהיה לנו קצת יותר זמן פנוי. אתה תסביר לי את זה, אוקיי? אני יודעת שיצא לך להיות מלכה בעבר, אני אשמח לשמוע מה הניסיון שלך.
אין צורך להגזים, אבל אני מעריך את המחמר. ראיתי שלא עשיתי long rest. פה, כאילו, אז חצתי על long rest. אוקיי. כן, אז איפה המרקר, איפה הזמן שלי, איפה... מה היא אומרת לי? אתם פותחים את השער, והוא נפתח, והדבר הראשון ככה היא מופיעה שם, תן לי רגע את זה, היא מופיעה שם, יוצאת קצת מהקיר מים, ואתה רואה שככה מסתכלת מסביב לשנייה, למרות שלא נראה לך שהיא באמת מסוגלת לראות, אבל זה באמת נראה כאילו יותר מרגישה את זה, והיא אומרת, רגע, אנחנו גבוה יותר. עליתם קומות. כן, אנחנו חוזרים למעלה. אנחנו נדבר איתך גם מקומה 6 ומעוד כמה קומות. עשינו מנוחה ארוכה היום, לפני שעלינו למעלה, התחלנו לעלות למעלה. אוקיי. אז, אוקיי. מידע, בואי. מה שאת יכולה לשפוך לגבי המצב, דברים שאת יכולים לעזור לי, הבנות קסומות, כל דבר אחר. תן לי רגע. תזכיר לי מה הדברים האחרונים שאני אומר לך? אוקיי. ימה שהידע ארקני נמצא בספרייה של אליסטר, בוא נראה איפה זה, היה לי עוד משהו, אבל איפה זה, אני לא מוצא אותו, רגע, תן לי לסכל. היא אמרה לנו את המיקום של השער, הסיבה שהמבוך זז, אז זה בוא, מבוך זז, המבוך זז, זה הסיבה לרעידות אדמה. השער מוביל לקומה 19, הידע הארקני שנמצא בספרייה בקומות האחרונות, זה בעיקר מה שהיא דיברה איתי, כאילו, בדקה היא. אז אני רוצה, אם יש הרחבות על דברים שיכולים לעזור לי, לשחרר אותה ידע שיכול לעזור ולקדם אותי, ידע על המבוך. אוקיי, אז היא תגיד לך... המבוך חי, הליסטר קשור אליו, הם מזנים אחד את השני, הדרך היחידה למנוע את זה, זה לשבור את הקשר הזה, ולשבור את המקור שנמצא שם בפנים, ואתם חייבים לרדת למטה בשביל לעשות את זה. אני אולי אוכל לעזור לכם כשאתם תרדו יותר למטה, אבל קשה לי להבטיח דבר כזה. אוקיי, מבחינת ידע ארקני משהו? למה אתה מתכוון בזה? כשאני מתכוון ידע ארקני, אני מתכוון... איך שוברים את המחסומים לידע לקסמים ברמות 9 וזה, כאילו, מה האלמנטים שנקרא לזה יותר חשוב להתמקד בהם, או... אני לא בטוח שאתה יכול להעביר את כל זה בכזאת שאלה. סבא, אני רוצה שהיא תעביר את זה בדקה, אבל שתיתן אפילו נואנסינים לספרים, תנסח את השאלה מחדש. אוקיי. איפה היא חקרה? האם יש ספרייה או מקור קסום שהיא חקרה שאני יכול להגיע אליו במבוך, שהוא לא הקומה האחרונה, שיכול לקדם את הידע הארקני שלי? אוקיי, אז היא תסביר שהיא פשוט למדה את רוב מה שהיא למדה מהליסטר, למטה איפה שהוא נמצא, מאיפה שהוא יודע את הדברים האלו, והיא קצת יצאה להסתכל בחוץ כשהיא הייתה בחוץ, אבל לא מספיק בשביל משהו יותר מזה. וזהו. אוקיי. אני פשוט כבר לא בטוח מה אני אמור לשאול אותה. אז אני אגיד לך ש... חותר מה שאני מצפה, זה ש... תחשוב גם על... הסיבה הספציפית שאברוס פה. לחסל את סקינקו... כאילו, היה לו חלום ללמוד איך לחסל את סקולקינג.
שמעת על סקולקינג? כאילו, אני מתאה אם לחסל, אני לא יודע מה סקולקינג. כאילו, ברמת העקרון זה כאילו חלק מהסיפור שלא ברור במיוחד מהו, שכן ברור, אני חושב שלא קראנו בספר על מהו. אז תתעמק יותר, תשאל שאלות. נשאל על שאלות על סקולקינג, למה? אוקיי, אין לי עוד משהו. אנחנו נשאל אותם, אנחנו נעלה לקומה 6, ואז אנחנו עולים לקומה 3 לדעתי, לא? כן, מקומה, ברגע ש... קומה 6 וקומה 5 הם בשליטה פרטית כביכול, אבל החל מ-4 אתם... יש שיגורים אבל, לדעתי יש שיגורים מ-6 לקומות אחרות, לא? כן, יש 6 ליותר למעלה, אחד מהם שמצא. לא, לא, יותר למעלה ויש... יש מי 6 לך. בסדר, אפשר ללכת דרך ה... זה של ווילו ולהזהיר את כולם, אתם לא נוגעים בשום דבר ביער הזה. כן. לא, השאלה אם יש מי 6 עוד שיגור שאנחנו יכולים להשתמש בו, לדעתי כן. יותר קל לחפש ב-D&D Beyond. בקומה 6 יש כלפי מעלה לקומה 5. ומשם די פשוט להגיע, יש גם את כל הפורס גרי, אפשר ללכת ברגל לאדם, זה יביא לאנשים ביטחון. ויש לקומה 2. אוקיי, אז בוא נשתגר לקומה 2. אה נכון, שיגור לשוק הגובליני. בדיוק. כן, רק ששימוש בלחש הזה פשוט מעקל לכם חפץ מתכת כלשהו. יש לי אברוס חלקי מתכת שהוא זיק. אברוס לקח הרימה של סקאפ מטה לזה, ערן. כן, לקחתי... הרימה של מה? הרימה של סקראפ מטל. כן, לקחתי הרימה של סקראפ מטל בשביל לשרוף את הדבר הזה. כן, אז כל מה שאתם משתמשים בזה, משהו בגודל של שרבית בערך, הולך כפות. סבבה, יש לי הרבה. סבבה. אתה רואה את אברוס כזה מוציא חבילה של מטל רוד חלצי חמנטיבוס. לא, הוא כזה, אתה רואה אותו בא כזה, מכניס את היד לתיק, מוציא פלום כזה, אוי. אתה לא היית אמור להישאר פה, ואז מוצאים את הסקרון. לא, אתה פותח לתיק, הוא כזה, it's gonna be here. טוב, כן, אז ניקח את המבוך לקומה 2, ושים לי עוד דקה, ערן. אז, מה שנשים לב זה שבאמת, בקומה 6, אלא אם כן, אם אתם פשוט הולכים דוח לשערים, אז אתם לא רואים שום נוכחות. אין פה אף אחד. כן, בקומה 2 יש... נראה שמה שפורס גרי עשו שם די הסתיים. אתם רואים 2-3 עדיין מסתובבים בשוק הגובליני, בעיקר פה ושם מישהו עושה פטרולים. אוקיי. Another minute. וממשיכים למעלה. On the clock. רגע, תשמור לי את הפריסט הזה. And go. אוקיי, אז ככה, בשאדופל קיים יצור שקוראים לו בדרך כלל הסקולקינג, עכשיו הוא ידוע כעל מת שלא מצליחים להרוג אותו. האם יש לך ידע על מתים כאלה, או על דרך להשמין אותם, האם שמעת על סיפורים כאלה, האם את מכירה אותו ספציפית? רגע, הוא ליץ'? יכול להיות, אני לא פגשתי... אנחנו יודעים שהוא ליץ' מהספר, לא? אנחנו יודעים שהוא ליץ' מהספר, אני לא בטוח פשוט, אבל נראה לי שכן, השתבע הרבה זמן. רגע, זה בסוף. טטטה... הוא ליץ', אנחנו יודעים שהוא ליץ'. כן, כן, אנחנו יודעים שהוא ליץ', אנחנו יודעים שהוא השקיע את כל הזמן שלו במרדף אחרי האגודה הסודית. שמנסה להסיר את ההגבלה של מיסטרה. אוקיי. ואני אגיד גם את השם שלו שזה ויריון ולקסן קסילורנסטס. ויריון ולן איקסלורס. אוקיי, אז לישים, אם אתם לא יודעים, יש להם... תותפות, צריך להשמיד אותם, תשאלו כל כהן שיש. יש לך תיאור שלו? כן, יש לי תיאור מהספר. אני אתן את התיאור מהספר, אני כאילו יש את הספר שזה, אני שולף אותו וכאילו...
אתה רואה שהיא חושבת על רגע, מנסה להיזכר? או, שיט, כן ראיתי! אל תדאג, אברוס, כנראה מחר או מחרתיים נחזור. מחר או מחרתיים, כן. בסדר. רגנר, תוכל לנסות אולי להכין למחר איזה קסם שיוכל אולי לעזור לי לנסות למצוא את השם של סבא שלי? שהוא פלנר? שהוא חי למעלה? את הקסם שעזור למצוא את השם של אבא שלך. של סבא שלך. כן. שצריך שם של, של מלאכים כדי לזמן אותם כדי שלומר לו שלום. שי, אם אתה רוצה שנזמן מלאך כדי שיגיד לנו את השם של המלאך השני? איך קוראים מישהו כזה? תגיד, איך קוראים למלאך הזה? שר אליה? יש לך חבר של חבר של חבר? שמעתי מה שכהנים יכולים להטיל לחשים ופשוט לשאול שאלות מסוימות את האלים. לא, אני מדברת... קומיון, יש לך קומיון לחש. קומיון. זה אפילו יותר טוב. כן, אני יכול לעשות את זה. אפילו נמצא על מאונט, מורדי נמצא על מאונט סלסטיה, אז כאילו, קרוב, חברים. בהחלט, בהחלט. רק תזכירי לי לפני, בערב, כן? אוקיי. טוב, אז אנחנו בעיר? כן, שום סיבה שלו? מעולה, אז משחררים את כל התוספים העודפים. אוקיי, אתם יוצאים באמצע הפונדק השער המפהק. זה נראה באמת עכשיו כאילו הוא סוג של פרונט בייס של פורס גריי, עדיין מדי פעם אנשים באים, אבל עיקר הלקוחות הם פורס גריי. אתם מוצאים את נמליך את כל האנשים שם. אם דונן קופץ לתשלום, שיר מצביעה מאחורי הגב של האציל על האציל? לא, אתם יודעים כבר ש... בלקסטאפ עשתה איתו הסדר שזה בסדר. כן, אבל הם לא אנשים של פורס גריי, מי ששחררנו, אז... נכון, האמת שהם לא אנשים של פורס גריי. זה תלוי כמה הוא גרידי. הוא נראה בעיקר משועמם, כי עכשיו הכל נורא נורא מסודר ובירוקרטי, ויש פחות אקשן ופחות לקוחות צבעוניים שהולכים ובאים, אז עדיין יש פה עסקים ועדיין מרוויח כסף, אבל פשוט הוא נראה משועמם. אוקיי. תגידו, מה עוד התוכניות שלנו כאן? כי לי יש תוכנית להחליף אולי את כמה מהחבצים שיש לי באיזשהו חפץ אחר שאני חפץ בו. אז... רגע, שנייה. האמת, הטבעת של הרינג ספנינג סטור זה הטיונמנט, נכון? כן, כן. או אני צריך לוותר על חפץ אז. אתה לא חייב, אנחנו רוצים את החפץ הזה לא בשביל הזה, אלא בשביל שנוכל להעביר קסמים בין אנשים. כן, זה יותר יוטיליטי. זה גם נהדר לך, תחשוב שאני שם על זה 5 שילד, ואתה מקבל את הקסם שילד. כן, אבל אני אצטרך לעשות את הטיונמנט כדי להשתמש בזה. נכון, אבל זה פאקינג יוספול. כאילו, אתה גם ככה טנק, תחשוב טנק עם שילד. האמת שכן, אני מניח שזה... אתה תגיע לאיזה 27-28 אתה רוצה טמפורי היטפוינט שעושה לאויב נזק כשהוא תוקף אותך? באמצע קרב שיר יכולה להטיל עליך ארמור פגטיס לטבעת ואתה משתמש בזה תור אחרי. נכון. אני רק תוהה לי עם איזה חפץ אני צריך לוותר עליו, כי יש לי שני חפצים שנותנים לי פלוס אחד לסייבינג סטרו, זה מאוד נחמד. בסדר, אתה תמצא. שיר אומר לכם, אני הולכת לחל הצדק, אמרו לי שיש שם מלא כהנים, אני הולך ללמוד. ומי רוצה לבוא איתי להביא את הפלמפים לברה? אני אבוא. את יודעת מה, עזבי, אני אלך לברה, וככה היא נראה לי סובלת הכי פחות. אז אני אלך אליה, אני אביא את הפלמפים, אצילים, אתם... באנשים רגילים, אתם מוזמנים לבוא להתפזר בעיר. ברוכים הבאים חזרה לווטרדיפ, תשמרו על עצמכם. אני חושב שהרוב די פשוט מתפזרים ברגע שהם מבינים איפה הם נמצאים.
ומי שמסתכל אחורה החוצה יכול לראות שכשרובם יוצאים החוצה, הם מסתכלים החוצה והם קצת מבולבלים מה שקורה, אבל מהר מאוד מתאפסים על הכיוון והולכים. דרך אגב, כן, אבריל, אני כאילו אתקשר עם אבריל במחשבה, דיברתי מהציל על מה שאת רוצה? לא, אני צריכה לדבר איתו. אני אתפוס אותו מתישהו, נשלח לו איזה הודעה. אבריל, תעשי את זה בהקדם, כי את הסיבה שאני לא מנסה להוציא ממנו מלא מלא זהב על זה שאנחנו יוצאים אותו בחיים משם. כן. ככל שזה טרי יותר הזיכרון הזה, זה יותר טוב לנו ולך. אני אנצל את זה. זהו, אז אני אלך להחזיר את הפלמפים. יש באמת איזשהו צורך ברולפליי, או כאילו, או שזה פשוט נגיד שחזרת? מה אתה רוצה לעשות? אני מגיע לזה של וייר עם חבורת פלמפים. הוא מגיע לשולחן הראשי, איך קורה רגע, אני אמצא את השם של הבחור הזה. של העוזר? כן. איפשהו בפתקים. אני גם חושב על זה שכשהם יוציאו את Foundry V10, אז הם מחליפים את הטקסט אדיטור, ואז יהיה תמיכה בכתיבה בו זמנית. ואפשר פשוט לערוך דברים בתוך המשחק, יותר נוח. וואי, זה נוח. ממפיס. רשום לי ממפיס העוזר האישי של המנפיס. ממפר. זה הכתף. ממפר? כן, אם זאת אומרת, זה מה שאמרנו. אתה רשום לי ממפיס. בסדר, ממפיס לא, מלפר. נפט איך אתה יודע, נכון. זה מספיק קרוב, מלפר. אני חושב ש... איך אתה פשוט מעביר... יש מרחק מסוים, זה לא נורא רחוק, אבל יש מרחק מסוים בין לא המפהק לבלקסטאף טאוור. פשוט הולך עם חבורת פלמפים מאחוריך? אני מניח שאני אזכור קרקרה, כי חם. אז אני אזכור כקרה, אכניס אותם, ואז נגיע לבלק סטאף. אוקיי, אחלה, מצוין. ככה הם זקועים בקופסה ולא יעלמו לי. אז אני חושב שכבר כשאתה מגיע ונכנס, אז הרי בחצר של בלק סטאף יש את כל התלמידים שמתאמנים. זה גם סוג של בית ספר לקסם. אז ברגע שאתה מגיע, אתה רואה שכולם עוצרים את מה שהם עושים, מסתכלים על היצורים האלו, ומהר מאוד, you are literally swamped. וכולם רוצים לראות מה זה, לשחק עם זה, לדבר עם זה, ודווקא נראה שהפלמפים לא ממש מתנגדים, ואני חושב שאתה יכול להבין למה. מצאת להם בית. כן. אני אבוא אליו, ויש לנו, נגיד, תרומות, יש לנו כמה חבר'ה שמצאנו במבוך, הם קצת נתקעו בלי אוכל בגלל הפליחות החשובה שלנו, וחשבנו שזה גם יכול לתת גם ידע לפה, וגם מקום שהם יכולים להישאר בו, כמובן, מוגנים. זה עוד מעבר לזה, כי נראה שכמעט כל סטודנט מנסה לאמץ אחד מהם כחיית מחמד. חבר'ה. ולמען האמת, והפלמפים דווקא בעד הנושא הזה, כי הם מלא אשפים. אז they free psionic power. אלון, היית חושב לראות את כל התלמידים הולכים עליהם, פשוט לעזוב, לא לומר מילה, להשאיר על הפלמפים ולעזוב. עקרונית אני יכול, אבל אני יכול. אז זהו, שלהם לא נראה שיש יותר מדי בעיה עם זה? אוקיי, אני פשוט מוודא עם ממפיס, ממפיר. כן. הכל... עם אפלר. איך שלא קוראים לבחור, נחמד, נשמע אחלה. אני מוודא איתו את הכל. ומשם... אני לוקח את המטטה שחזר אליי ואף לשם, אף משם. אוקיי, אז זה באמת, זה לא איזשהו בהיר שהם צריכים לנעול בגן חיות, אלא היצורים האלה פשוט שמחים להיות ליד אנשים אינטליגנטים. נדע.
זהו, ואני אלך הביתה ולמד את העוד 16 שעות שיש לי. אני אתחיל את החרה הזה. נראה כאילו אתה אברוס מסיים מוקדם את הספר. לוואי, אני מת לסיים את הספר הזה. כמה נשאר לך? 16 שעות. בסדר, שיר הולכת להיכל הצדק לעשות בדיקות ולשאול אותם, לשלם להם על בדיקות. אני אמרתי שנכון, אני מניח שאנחנו נהיה פה עד מחרת, אז כאילו, אני אברוס נעשה לדחוף כמה שהוא יכול היום ומחר, ורק אז הוא יסכים לצאת למטה, אז... יואל, אנחנו לא עושים TPK בווטרדיפ. למה? זה יכול להיות מאוד פשוט, יש רעידת אדמה כשהולכים מתבד מבנה, רוק פולס. No, we are not doing that. Walk fall you die. Literally. זה קלאסי, walk fall you die. אבל באמת ככה ציפיתי, ככה אנשים חשבו שקלמתי ייגמר, אבל city fall everyone dies, זה גם טוב. לא ראיתי לאן את הסוף, זה 6 שעות, זה כבד. אני כאילו רואה את זה שזה 6 שעות ואני כזה... אני מעדיף את הסיטי פה, את הסיטי בום. עיר מתפוצצת, כולם מתים. נכון. אוקיי. זהו, זה הרול פליי שלי. שיר הולכת למקדש של קלמבור או משהו? לחל הצדק. ל-Hall of Justice. כי בחייתה אמרו לה שצריך לראות זה, אז אומרת, טוב, יש פה מלא... אני יודעת מה המקום הגדול עם כל המקדשים שאמרו לי שם. אוקיי. מה אנחנו מנסים לעשות? שיר אומרת, יש עוני שנמצא לי בחלומות ופוגע בי כל הזמן, ואני רוצה עזרה. יש לי לשלם. אז אני חושב שהכהן הראשון שישמע את זה, פשוט יתפוס אותך ביד, ויגרור אותך לאיזשהו חדר צדדי, ופשוט יגרור אותך פנימה, תוך כדי שהוא סוגר אחריו דלת שנראית מבפנים, כל כך נראית ככה מבחוץ, דלת מבפנים, מצופה ב... מה שנראה כמו לוחות אדמנטייט, כאילו זה היה חדר במכון פסיכיאטרי, ואז הוא פשוט מסתכל עלייך, תגידי את מה שאמרת שוב. חיסלתי עוני כי הוא גרם לילדה לפקוט, ועכשיו הוא כל הזמן פודש לי לחלומות ופוצע אותי. בחלומות, וזה עדיין פועל פה. פוגע בי. הוא ניגש אלייך, וכנראה very forcibly, ככה, ניסה ככה להסתכל לתוך העיניים, לתוך האוזן, ואז הוא פשוט מכריז. זאת אומרת, יש את רדופת שדים, זה מאוד לא בריא, זה עניין מאוד לא בריא. עוני זה שד? זה מורכב. אני לא יודעת, אתה מומחה, תגיד קדימה. יש לי לשלם לך גם. זהו, שנכת מספרת לו את כל מה שאת חווית עד עכשיו. והוא יגיד שהקללה הזאת זה דבר יחסית מסובך, זה לא משהו ש... לחש הסרת כללה יעזור לו, זה... The fuck is going on here? זה כמו... זה די כמו להילחם בליקנטרופיה. יש איזשהו... צריך איזשהו טקס, איזשהו סוג של atonement, משהו שאת צריכה לעשות כדי... to get him off your back. אני הולכת לבקש ממנו סליחה, הוא גרם לילדה לבכות. זה פחות עניין של לבקש ממנו סליחה, זה יותר עניין של להבין מה שהוא רוצה או לעקור את זה במקור. האמת מכירה רקשסות? לא. רקשסה זה סוג של שטן, הוא מוזר בכל מיני בחינות, אבל לא משנה, ואחת הבעיות איתו זה שכשהורגים אותו הוא חוזר למישור המקור שלו, ואז הוא פשוט יותר מעוצבן על מי שהרג אותו. כן, אני חושבת שזה הגיוני להיות מעוצבן על זה שמישהו הרג אותך. וכדי להיפטר ממנו בדרך כלל צריך או לכלוא אותו במקום שבו הוא לא יוכל לברוח, או ללכת לאיפה שהוא חוזר ולהרוג אותו שם. אז...
אוקיי. אז הפתרון היחידי שאני יכול להציע לך זה לקחת את הקרב אליו. איך? זה משהו שהוא בדרך כלל מאוד אינדיבידואלי. אבל אם את אומרת שהוא מגיע... אני כזה גייט. מה? אני כזה גייט. גייט. סוף גייט כדי להביא אותו. לפתוח שער ממדי כמו שעושים לחשים כשרוצים להגיע למישהו פועל? זה לא בהכרח יעזור, כי אם את אומרת שהוא מגיע לך בחלומות, אז כנראה ששם צריך להילחם בו. או לפחות משם תוכלי לגלות יותר. האם יש דרך להגן על החלומות שלה? אני רוצה שתגיד לי. כן. האם שיר מכירה את הלחש דרים? תסתכל טוב טוב על התוצאה. תסתכל טוב על התוצאה. אני חושב שלא. יופי, אז שיר. הבת שלגמרי אומר שאין לי מושג על מה אתה מדבר, אני לא יודעת כלום. אה? שנייה, אני רק רוצה לברר משהו לגבי היא זה. היא מדירה לו בכל שפת הגוף שלה שאין לה שום מושג על מה שהוא מדבר ושאין לה את היכולת להבין ושהוא צריך להסביר. רגע, זה... זה מחוץ לטווח של כהנים. אז הוא פשוט הסביר שיש כל מיני מטלים לחשיים, זה לא משהו שאנחנו עוסקים בדרך כלל, זה קצת יותר מדי חדירה לפרטיות, אנחנו מעדיפים שאנשים יוציאו את מה שיש להם החוצה בצורה חופשית, אבל יש כל מיני אנשים שמתעסקים בתמרון וחדירה לחלומות של אנשים אחרים. אולי משהו כזה יכול לעזור לך. אני עדיין לא יודעת על מה אתה מדבר, אז תגידי לאיפה ללכת. אתה לא צריך להסביר לי. תכתוב לי על דף מה צריך לעשות ואז אני אראה להם. אני לא רוצה, אלא זה שומר לך מה לעשות. לא, אבל שיר הולכת לבעל מקוורת, אני רוצה טיפה. תבדקי לגבי לחשים שעוסקים בחלומות. יש כל מיני גם, אני שמעתי גם על כל מיני מכונות, אולי האנשים במקדש של גונד עוסקים בדברים האלה? זה נמצא ברחוב עם כל המקדשים? המקדש של גונד, אם אני לא טועה, הוא... איזה שכונה צפונה מ-Hall of Justice והוא נמצא בסוג של פייאצה גדולה בגלל החלק היותר יותר מוחדש של העיר. טוב, אז אני צריכה ללכת לשם. אתה יודע אם אפשר להביא גם חברים לחלומות? זה כנראה מה שאתה תצטרכי לעשות אם את לא מסוגלת, כי נשמע שאת לא מסוגלת להתמודד איתו לבד, ואז ככה באמת אין יותר מדי אור בחדר הזה, אבל אז הוא קולט באמת את המראה הצנום שלך. טוב, אז... בסדר, זה... אני מניחה שזה הרבה יותר חלש מכל מיני יצורים אחרים שהלחמתי בהם. טוב. אם כל כך קל להרוג אוני כשהוא חי, אני מניחה שגם קל להתמודד בו כשהוא בחלון, נכון? אל תסמכי על זה, ואני רוצה להגיד שאני שמח שרק שמעתי על אוני מסיפורים. בסדר, הם ממש חלשים. כל מה שאתה עושה זה אתה יוצר חשיכה ומסביר להם שאתה מפלצת של חשיכה יותר מסוכנת מהם. אוקיי. שיר סתם מנסה לגרום לו לצחוק, פשוט... זהו, שהוא קצת לחוץ מדי ממה שאת אומרת לו בשביל להבין שזו בדיחה. אתה לוקח על התשלום? אם את יכולה לשים משהו בתיבת תרומה בדרך החוצה זה יספיק. טוב, אני לא ראיתי את התיבה שלכם שמוציאה 10 מטבעות זהב, תניח את זה בבקשה פשוט הולכת, תודה. אוקיי. תיק. ושיר הולכת למקדש מסתדר של גונד. עוד מישהו רוצה לעשות משהו בינתיים? כן. אני רוצה... קודם כל אני שואל את החבר'ה, כי אני אומר שאני יש אולי איזשהו משהו שאני רוצה לקנות, אז כמה אני יכול לקחת מהאוצר הקבוצתי? אולי נסביר בדיוק מה אתה רוצה לעשות.
אני מניח שאתה גם שואל אותנו לפני שאנחנו מתפצלים כולם. כן, ברור. אני פשוט לא רוצה להיות אף אחד מכם, אבל לפני שהם מתפצלים אנחנו ננהל את הדיון על זה, על כמה כסף בדיוק אתם נותנים לי. אני רוצה לשדרג את האמיולט אוף דה דיוות שלי מפלוס 1 לפלוס 3. פלוס 3 לא, אבל... פלוס 2? פלוס 3 מוגזם, סורי. בסך הכל very rare. לא... כמה מאות. אתה מדבר על 156,000 זהב. אתה שוכח אבל שאני עושה טרייד אין. כן, אני נותן את האמיולט אוף דה דיוות פלוס 1, ואתה משלם רק את ההפרש. אתה מביא משהו ששווה 1,300 ומבקש משהו ששווה 156,000. זה טיפה בים. לא. אפשר לממן לך את הגרסה של הפלוס 2. כן, פלוס 2 עוד בסדר. פלוס 3, סורי. אז קיצר אתם קרמצנים, זה מה שאתם אומרים. אתה לא כבר ב-ACS25 או משהו? רגנר. האמיולט אוף דה דיוותי לא מעלה ל-AC. הוא מעלה ל-DC. זה הספלקאסטינג בונוס, זה הספלקאסטר בונוס הסטנדרטי רק של כהנים ופלדינים. כן, שירו אומר, רגנר בואי נה, והיא מראה לו את המסמך שסקול כתב של הספום שלה. זה כמה יש לנו, סך הכל. כמה סליחו יש לכם? 63,000. חצי מהזהב הזה, איך קוראים לו? כן, חצי מהזהב זה צלוי? נכון? חצי מהזהב הזה. יותר שאני לא ממהר לממן את... המצב קשה. אפשר לשדרג... שור, אבל אם אפשר את הפלוס 2 זה יכול להיות נחמד. פלוס 2 אפשר לדבר, הכל בסדר. אם אתה מצליח למצוא על הדרך... רק שיהיה ברור. קוסם שיכול... פה המון זמן. לשדרג את... גם לשדרג יחד איתך את המגן שלי, והיא מציגה לו את המגן, כאילו... הכוונה היא לשדרג לפלוס 2, כמובן. אוקיי. שור. אוקיי, אז מגן פלוס 2, מפלוס 1 לפלוס 2, אמיולט אוף דה דיוותי, מפלוס 1 לפלוס 2, ולהחליף את ג'יימס שלי ברינג אוף ספל סטורינג. שור, אני הולך לשוק, אם מישהו רוצה להצטרף. רוצה ללמוד. אני אפילו זוכר מה מעלה את זה של הוויזארד. את המעלה, זה ספר כלשהו. כן, הספר. הספר לא כל כך עוזר, זה ספר כלשהו. כן, זה איזשהו ספר כלשהו שאני לא זוכר. בסדר, יש לי, אני אשתאר עם הדורמנט יותר, אני יותר אוהב אותו גם ככה. אוקיי, אז... סבב, אז ערן... אבל זה לא מעלה את ה-DC, שזה נורא מוזר ללג'נד. בסדר, מה אתה רוצה? ארקנה גרימור. גרימואר, ארקנה גרימואר. ארקיין גרימואר, זה היה השם של זה. אני נמצא ארקיין גרימואר. אם ככה, ערן, אצא לי השוקה. תרנגול קטן הקנה לי, ועל הדרך כמה פריטים קסומים. רגע, אז לא רצית את ה-Ring of Spell Story? כן, את זה אני אחליף בספל ג'יימס שלי. אוקיי. אני מניח... עשיתי איזה משהו מוזר שדחק לי פאונדרי, אז אני התחלתי אותו. ערן, אני מניח שאם אני מוותר על כל הספל ג'יימס שלי, אני יכול לעשות טרייד-אין ל-Ring of Spell Story? איזה ספל ג'יימס יש לך? אני אומר לך. יש לי את הספל ג'יימס של אחת של הפלוס של הרמה 3, ואם אני לא טועה אני אגיד לך עכשיו, יש לי עוד 3 של רמה 1. רגע, השרת עולה שוב, נסתכל. אין בעיות, אני גם ככה רואה את אלה מחשב כרגע את השווי. לא, אני כותב משהו למישהו. אוקיי. אז כן, יש לי אחד את הספל ג'יימ של הבלדסטון, שזה של ה3. יש לי אחד של השתיים רגע, ונתתי למישהו גם ספל ג'יימס, לא, ושלוש של אחד, כן. מה זה שלוש של אחד? שלוש של רמה אחת. לפיז. אוקיי, יש לך לפיס לזולי? כן, יש לי 3 לפיס לזולי, 1 ספל ג'יימס קוורץ, ו1 ספל ג'יימס בלאדסטון. הבלדסטון שווה הכי הרבה, אבל כמובן אתה תקבל על כל אחד מהם רק חצי מחיר. אז זה 3,500. מה, למה? זה חפץ קסום, ערן, זה לא מתקלה. 3,500 גולד. גם סוחרי חפצים קסומים צריכים להרוויח.
אוקיי, אז רגע, אז כמה כולל ביחס ל-Ring of Spellstorm? בוא נראה כמה עולה ה-Ring of Spellstorm. 14. יש לך 3,500. אוקיי, יש לי 3,500 וזה 14? כן. אוקיי, אז ערן, אני פשוט אציע להחליף, לעשות... ערן, אז אני פשוט אציע לעשות הגל של להחליף את הכל בזה פשוט. לא, שום, אף אחד לא ישר לך זה. מה, ברור שכן, אני... אני מומחה ב... שחר, בוא נעצור רגע. כולם תסתכלו עליי, אנחנו מדברים בתור שחקנים. האם יש מישהו שמתנגד לשדרוג של האמיולט של רגנר, של המגן של שיר ושל קניית הרינג? כי אנחנו יכולים להשקיע כסף בשלושתם. לא. בסדר. אף אחד לא מתנגד. לא, אז בואו. אז בתור הדמויות נגידו... אבל אני מחדש דפים והכל. למה שלחתי לך? סבבה, אז אני אוריד את הכסף. יודע מה? אני גם לפני זה, כדי לייצר כסף בעצמי, ערן, יש איזשהו מקום בעיר שסתם זורקים כל מיני גרוטאות ודברים שלא משתמשים בהם ממתכת, אתה יודע, סוג של דברים שהחלידו או שכבר אין בהם שימוש? כנראה זורקים את זה בחוץ. אוקיי, אז השאלה... נתחיל לאסוף אותם, זה יהיה הבעיה. אחרי הסופטום זה יהיה בעיה, אבל בגדול, אם היו לי חומרי גלם, הייתי יכול לייצר בחינם למעשה, כי לא רק צריך את החומרי גלם, שלוש דברים ששווים 300, כאילו ביחד. טוב. תמיד יכול ללכת לשדוד מישהו. שמע, יש בגדול את המזבלה הענקית הזאת באחת הקומות שיש בה מלא מתכת. כן, הקומה אבל... של סם. זה הקומה של סם? כן, היינו שם. אז ערן, האם תיתן לי לעשות רטקון קטן ופשוט... לא, אין לנו זמן, זה כל הקטע. זה לוקח כן. שעה, הטקס הזה. זה למה לא הבינו לך שעה לפרוץ את הטקסה. שוב, אני לא אמרתי שזה ייקח שעה, סם אמר, תרגיש חופשי לנסות, אתם החלטתם שאתם רוצים להוהר. כן, כי לא חשבנו על... דרך אחרת, אבל אוקיי. שעה זה הייתה מה ששחר רצה להשתמש כדי לפרוץ ערן, לא הדרך הכי טובה, מה שהוא רצה. כן. אוקיי, בסדר גמור. אז פשוט נשקיע את הזהב הנותר בעצם מהקבוצתי, כי החברים הסכימו. אז שאלה קודם כל, האם אנחנו מצליחים לעשות את זה? האם החפצים נמצאים? זה, השאלה היא כזאת, אלם, החשבון עובד? מבחינת, מה בדיוק? מבחינת, יש לכם את הכסף להשקיע בזה. יש לנו 61,000, לפי מה שזה נראה, אנחנו מסוגלים לקנות את שלושת החפצים, אלא אם כן כולם יהיו במחיר גבוה יותר. כמה זה עולה לנו כל החפצים? כל החפצים, אני עושה את החישוב המדויק עכשיו. אוקיי, 500 זה בעצם ההפרש לספלס... זה 500 יעלה לנו בפועל לקנות את הרינג אוף ספל סטורינג, כי אני אוותר על ה... לא 500. 7,000. למה? 7,000? אני לא זוכר את זה. לא, מה פתאום, רגע, 10,500. 10,500, על מה אנחנו מדברים בכלל? אוקיי, 10,500. את האבנים בחצי מחיר, והאבנים כולן שוות 7,000. אז יש לך 3,500 עם האבנים. לא, יש כאלה ששוות יותר. כולן ביחד, סך הכל שוות 7,000, בדקתי. אוקיי. הכי הרבה שווה 3,500. תזכור, הרינג אוף סטורים, אתם רוצים את הרינג אוף סטורים מסיבה מאוד מאוד טובה, ולכן באותה סיבה היא רר סי. פיין, אוקיי, אז זה שווה, כמה אמרת אלון? 7,500? 3,500. 3,500, וכמה רינג עולה? 14. 14,000. רגע, הטבעת ספלסטורינג? 18,200. 10,500. 10,500. 10,500. אני לא מבין מה אתה אומר. 3,500, אתה מוכר את האבנים, ואתה צריך להוסיף עוד 10,500. לא, הטבעת עולה 18,200. אוקיי, אז...
זה, שנייה, אירן, אני מניח שהשדרוג של האמביולט ושל המגן, כי שהיא רוצה את אותו מגן, שזה איזה מגן? טכנית, אז זאת, השיל פלוס אחד לפלוס שתיים, זה אותו תהליך מתמטי של חצי מהמחיר המקורי ועוד הזה, כן? כן. אז בוא נראה. אוקיי, רק תגיד לי אם תגיד לי שהחשבון, אוקיי, אתם רוצים שנעשה את התהליך אחד אחד לכל אחד מהם, או שאתה רוצה להגיד לי שהחשבון מראש, ואז נעשה את כולם ביחד? בוא נעשה את החשבון מראש, ובוא נעשה את זה קל יותר לכולם. אוקיי, אוקיי, אז זה 18,000 פחות 3,500. אני כבר עושה את החשבון. אוקיי, סבבה. קיצר, יש עוד הרבה כסף להוסיף, מדהים. אוקיי, אז מי שרוצה, בזמן שאילה עושה חשבון, מי שרוצה להתחיל את התהליך על אחד מהם, שיגיד. מה זה תהליך? תהליך של חיפוש? אם אתה מסתכל על הקטלוג שלנו, אז availability עובד ככה. אתה רוצה Amulet of the Devout 2. אז אנחנו מסתכלים רגע על Amulet of the Devout 2. הנה אתה. Rare C. ולכן מספר המטרה שלך הוא 420. אתה מגלגל D20 פלוס הלבל שלך. על כל יום חיפוש. אוקיי, אז אני מגלגל D20 פלוס לבל. אוקיי, לבל 12. אוקיי, אני רק נזהיר אתכם על עוד דבר חוץ מזה. יש לכם פה שתי אפשרויות. או שאתה הולך ועושה את זה לבד, או שאתה משלם למישהו לעשות את זה. אם אתה הולך ועושה את זה לבד, ואם אתה משלם למישהו לעשות את זה, אז אתה יכול לעשות דברים אחרים, המחיר של החפץ עולה. אם אתה עושה את זה לבד, אתם מבלים פה כנראה כמה ימים, ודברים במבוך משתנים. אוקיי, בוא נראה, בוא ננסה, נראה. רגע, אז בוא נגלגל. איך מגלגלים כאן? כאילו, בפאונדרי? זה לא עובד הסלאש R. זה כן? למה לא? כן? רגע, אז. רשמתי סלש R 1D20 פלוס 12, וזה לא נותן. בגלל שהגיים פוז אני לא יכול לכתוב בצ'אט, אבל יש לנו מספיק, 46 אלף. הגיים פוז, אז בגלל זה כנראה. בגלל שהגיים פוז אתם לא יכולים לכתוב בצ'אט? אני לוחץ Enter, שום דבר לא נשלח. כן, שום דבר לא נשלח. למה זה נשלח? הנה. לא, אני לא יכול לשלוח כלום בצ'אט. יכול להיות שזה בגלל שהשרת שלי התנתק, הדף שלכם נשאר תקוע, ואתם צריכים להתחבר מחדש. אוקיי, בוא ננסה את חברה מחדש. אבל זה כן החלתי לשלוח גלגולים, שזה היה מוצא. אוקיי, כן. מוזר. יאללה, חברים, מתחברים מחדש. אין לי דרים, אז אנחנו נצטרך... כן. צריך כנראה לשלם... I have a dream. צריך לשלם למישהו. No, you don't. It's not a cleric spell. לא, היי. לא, לא התכוונתי אל לחש, התכוונתי חזון. I have a dream that one day you will wash Moradin. You will wash Moradin. אתה מבין שאנחנו... אתה מבין שלי לי הדמות שלי יש לך חלומות? אני מניח שאם נמצא דברים... שליחה של אלה אחרת? אני... בוא נראה, כן, זה לא בירד, זה ברד וורלוק. כן, אבל מורדין יראה לך את האור. דרך אגב, דרים דרויד לא מקבל את היכולת להטיל דרים. לפחות הייתי שם זה בלחשים שלו. אין מצב בעולם שדרים דרויד לא מקבל. רגע, אני חייב לראות את הדבר הזה. זה ברד וורלוק וויזרד וסירקל אוף דה לנד גראסלנד. דרויד. סירקל אוף דרימס. אתה זוי. למה באמת לדרוידים אין אקסטרה ספלס? לא, לא, הוא יכול להטיל את זה חינמי ברמה 14, אבל הוא לא יכול להטיל את הלחש רגיל שזה קורה. היי, זה 5th level spell, אתה מקבל אותו בחינם בדרגה 14, זה לא כזה נורא. זה די מצחיק אותי. זה גם מאוד סיטיונשן על. טוב, אז כן. יש לנו את הכסף לזה. אז כאילו, פאקטם. מבחינת מחיר של לחשים, לקנות את הלש של לחש, אני לא זוכר כמה זה אמור להיות בגרסה. אתם יכולים, אם זה לחש אשף אשף, לקנות את המגילה של זה. נכון. ואז אני צריך להמר על למצוא את זה. 5th level spell. למה? זה, יש לך לחשים רמה 5, אתה יכול להטיל אותו. אני יכול להטיל אותו, אבל אני ארצה ללמוד אותו, ואז, כאילו, ואז ישרוף את המגילה, ואז אני אצטרך להמר עם הגלגול. לא? כן. קנה. כן, כן. אז אם אנחנו נעשה את זה, אני כבר מעדיף לעלות רמה, ואז אני אקספרטיז בארקנה.
20. 16? רגע, למה בשום קיירו? כי בחרת את הדמות הלא נכונה? קיירו? מסתבר. קיירו מחפש? אבל עדיין 16, מסתבר. אלא אם כן אני צריך לגלגל מחדש כי בחרתי את הדמות הלא נכונה. לא, זה פשוט קוף 20 פלוס 12. אז... מה הטארגט שלנו לכולם? המספר הסופי הוא 420. אתם רוצים כולכם לעזור? אין שום בעיה. כאילו, שיר צריך ללכת למקדשים, אז... כן, אני חושב ששיר עסוקה היום. לאברוס ולברילן בעיה, הם רוצים להשתתף בזה. לא, אברוס עסוק. טוב, אז... רגע, אז אני אמור להשיג... איך אני אמור להשיג 420 לבד? זה... אקיומלטיב, אתה אוסף כל פעם שאתה מחפש. אני שיניתי איך שזה עובד כדי שזה יהיה א' יותר מובנה ולא either or, ושעדיין יהיה קצת מהות של אקראיות, אבל אתה עדיין מחפש חפץ. שנייה, יכול שעשיתי זה לא נכון, תן לי רגע. יכול להיות. זה נשמע לי מוזר שאני לא יכול לבד למצוא שום דבר. לא, סליחה, המספר המטרה הוא 200. אני הסתכלתי על משהו אחר. אני עדיין חושב שזה מוזר שאני לא יכול למצוא לבד חפץ אם אני מחפש יום שלם. לא, אתה יכול, זה פשוט... זה אומר שהחפצים במיוחד בפורגוטן ריילמס הם מאוד נדירים. ואתה מחפש גם במטרופוליס, שיש פה כנראה הסיכוי הכי טוב למצוא את זה, זה עדיין לא קל. זאת אומרת... שחר, יש לך פה מינימום של 15 יום חיפוש. זה המינימום, זה אם אתה מגלגל אחד טבעי בכל D20. 15 פעם ברצף. לא, זה המקסימום כבר. 16. לא, זה, לא עם התוצאה המינימלית הכוונה. המקסימום ימים זה 16 יום. כשאתה מגלגל אחד טבעי בכל יום, כל פעם בגלגול, בקובייה. אז יש לך סיכוי מאוד טוב למצוא, פשוט שבועיים למצוא חפץ מאוד נדיר, זה זמן מאוד מהיר. הכי מהר זה כנראה יהיה תוך 7 ימים, אם תגלגל 20 טבעי כל אחד. ערן, אני בטוח שיש כאן טעות, כי אני בוחר רגנר, אין לי אפשרות לבחור קיירו, כן? זה כנראה עשה בחירה אוטומטית לדמות שיש לה אלפאבית יותר גבוה לפני שבחרת רגנר. אני גם לא רואה את רגנר ב... לא רואה אותך ברשימת פליירס. אולי אני... ערן, אתה רוצה לספר לי משהו? שלא התחברת? כן, כי יצאתי מזה עוד פעם, כי אמרת שבחרתי משהו לא נכון, אז אני מנסה... כן, refresh the thing, ותוודא שהדמות שלך מסודרת כמו שצריך. כן, אז סידרתי זה ככה כדי שגם זה לא יהיה ויש לי חפץ קסם, אלא שזה ידרוש השקעה. אז אתה, זה אומר ביום אחד אתה אין סיכוי שתמצא משהו, כאילו, מה שאתה מחפש. ביום אחד אתה כנראה יכול למצוא consumable נפוץ. הבנתי. טוב, אז כן, עבר יום אחד, ברור שאני לא אמצא שום דבר. אוקיי. אם הייתי לא ברור לגבי איך זה עובד, תרגיש חופשי לקחת את זה חזרה. החוקים כתובים עכשיו בקטלוג. חוץ מאיך availability עובד, שום דבר לא השתנה. הבנתי. טוב, לא יודע, לי... שיט, עוד פעם עברתי דף, אבל אין לי מה לעשות עם זה, תמיד אני מתחבר וכתוב קיירו, אז תקן את זה מתישהו בזמנך הפנן. זה... טוב, בסדר. תגיד, ומה עם חפצים, ומה עם לחשים כמו locate object, יכולים לעזור לך ישר למצוא את זה? לא, כי locate object הוא מאוד מוגבל. אוקיי, פיין. וואו, אז... אם זה היה משהו כמו... אם זה היה משהו כמו... אתה נמצאים בטירה, אתם יודעים ששם נמצא חפץ שמחפשים, אתם יודעים בדיוק מה החפץ, אז לא כתב שכמו ידיע עזור. הבנתי. אתה מדבר פה טוב, על עיר אז... של מאות אלפי בני אדם. אוקיי, אז מי עוקב אחרי הזמן שהוא מושקע? יומן. אני אתן לך את השירות לחזור אחורה, אתה בטוח שאתה רוצה להשקיע את זה עכשיו, או שאתה רוצה לא לשלם מישהו אחר, או אתה רוצה, לא יודע. תראה, עוד יומיים אנחנו... חציתי עוד יומיים לחזור למטה, אם אתה אומר, בוא נשקיע עכשיו 16 יום... תקשיב, אם כולם מחפשים שזה כפול 4, אנחנו נמצא את זה תוך מינימום 4, כאילו מקסימום 4 ימים. הבנתי. אבל שאלה כמה זמן אנחנו נשארים כאן? כנראה יום יומיים שלושה, גם צריך לטפל בהם.
של שיר, כי בסוף לא תוכל לעשות כלום במבוך עם הקצב הזה. כן, אנחנו חייבים להבין מה קורה עם שיר. אז כן, יש לנו כמה ימים שאנחנו צריכים לטפל בדברים פה. אוקיי. אבל הוא עושה את זה לסיים ללמוד. רק שאירה נושא את החישוב. זה ממוצע. ואבריל אמרה שהיא רוצה לטפל במשהו. אז אנחנו גם צריכים עכשיו לתת לה את הזמן הרפי שלה. אוקיי, אז רגע, למה תסלחי לי, אלא אני רוצה להגיע לזה בסוף. אז רגנר מבלה את היום שלו בלהסתובב ברחובות ולתחקר בעלי חנויות. אברוס קורא ספר? תקשיב, זה רגנר, כהן של הפורד, מדובר על חפצי קסמים, יכול להיות שהוא מבלה את הזמן במחקר דתי על איזה מלאך לזמן ואיזה מנחה להניח להביא לו כדי לשדרג את החפצים ולעשות את ההחלפה. זהו, למען האמת, אני גם מאוד אוהב את ההסבר התמטי של זה, כי זה יכול להיות תחליף לכל דבר שאתה עושה. שיר הולכת למקדש של גונד. הוא דמיין סוג של כנסייה דלקית בפיאסה. אנשים מסתובבים שם, יש שם כל מיני דוכנים, אטרקציות, ואיפשהו בקצה הרחוק של הפיאסה יש בניין עצום. שמאוד מאוד מאותר, הוא בנוי מאוד מאוד במוטיב של סטימפאנק, גלגלי או קלוקוורק פאנק, גלגלי שיניים, גם החולנות שלו, כל מיני תיאורים של מלאכים משמיים מורידים המצאות או עוזרים לאנשים לבנות דברים. זה בכוונה שכולם במיוט? אני לא במיוט. היה אצלי רעש וחשבתי שאלה מתחילה לדבר, אז כאילו, זה קטע של עילם. כן, אז שיר מסתובבת, מדי פעם הפרצוף היא נראה כאילו היא הולכת בקו השאר והיא להסתכל על הדרך, מסתכלת על חלקים שונים במבנה ואז חוזרת לעצמה כדי לא להתקל במישהו, פשוט הולכת בדוח למבנה, מחפשת מישהו בעל סמכות, מישהו רשמי, מישהו תורה הגיונית זהו, יש כל מיני כהנים בפנים מסתובבים, יש כמובן גם אנשים שמתפללים לעזרה, להשראה, לדברים כאלו. מהר מאוד אחד מהם יבוא לשאול אם את מחפשת משהו מסוים, אפשר לעזור לכם משהו? כן, הייתי עכשיו במקדש של טיר, ובגלל שחיסלתי עוני הוא נמצא לי בחלומות ואני צריכה את העזרה שלכם, הוא אמר לי לבוא לדבר איתכם על חלומות. כן, זאת אומרת, חלומות זה משהו שהוא מאוד נפוץ כשמדברים על גונד והשראה שהוא נותן, אבל עוני אני חושב שזה קצת מחוץ לתחום שלנו. תקשיב, אבל הוא מופיע לי בחלומות ובא אליי ומציק לי, והוא גם חתך אותי ברגל, תראה, ומראה לו את הצלקת, זה עשה את זה בחלום. או, זה קרה בחלום. כן, ואז זה הופיע אחרי זה. אני חושב, אולי אפשר לעשות משהו, איפה את נמצאת במהלך היום? איפה אפשר למצוא אותך? בטרולסקול מאנר, יש שם. כן, מכיר את המקום. אני אבדוק משהו ואני אחזור אלייך. אוקיי, תודה לך. אני רושם לעצמי רגע הערה. רק שאלה, כמה שעות למדתי? אם בזבזתי את היום, השקעתי את היום. אני חושב 11? אחלה. שיר מבינה שאין לה מה לעשות, אז היא מסתכלת על המקום, הולכת לדוכנים ומביאה לכולם משהו לאכול. תן לי רגע. כשאברוס מגיע חזרה לטרולסקול מאנר, איפה שאני מניח שהוא הולך להשקיע את הזמן ללמוד. אז אחד העובדים, יתו לא שמר את זה, שנייה. דייב. אחד העובדים ייגש אליך ויושיט לך מכתב ש... אה...
שהוא מגילה מגולגלת, הוא במצב מאוד מאוד טוב, והוא סגור בסרט וחתום בשעבה, והוא יגיד לך שההודעה הזאת הגיעה לפני 3 ימים עם שליח אישי ממיסרל הול. אוקיי, תודה רבה. הוא לא בטוח מה לעשות עם זה, אבל הוא מניח שאולי אתה יודע. הבאת את זה לאדם הנכון. אני שומר את המגילה בתיק. אוקיי. אבריל, כשאתם יוצאים מהפתח של הלא המפהק, 9:30 הבוקר. מה את עושה עם שער היום? אני מחפשת איזה מקום שאני יכולה לשלוח ממנו מכתבים ומנסחת משהו נחמד כזה לאציל. Okay. עם רשימה קטנה כזה של דרישות של היי, אנחנו החבורה שהצלנו את חייך, ובתמורה לכך אני אשמח לעזרתך, אני רוצה שתנצל את כוחך כדי להכיר בסמכות שלי. ולקשר אותי לאנשים שאזדקק אליהם בהמשך. האם את מבקשת את זה כסוג של תמיכה חומרית או מוסרית ובירוקרטית בלבד? בירוקרטית. אז אני רוצה ואת מנסה לעשות את זה בצורה יותר פלידינג או יותר לאיים עליו? לא, אני רוצה לא להפחיד אותו. את תגלי לי את הפרסום בקטע של באמת. כן. עזרנו לך, אז תעזור לי. גרגלי את הפרסוויז'ן שלך עם פלוס 3. לא, לא עם פלוס 3, עם מוד קוף 6. ערן, אהבתי שחזרת איזה שהוא מקפיץ אותי לשאול האם אני רוצה להוסיף מודפיירס לגלגול, כי זה מקל. אני חושב שזה בגלל שמידי QL זה קצת בעיה בזמן האחרון. אולי אני צריך לחוות אותו מחדש. זה לא עושה כלום כשאני לוחצת על הפרסוויישן, דף. מה? תעשי F5. כן, יכול להיות ש... לא, היא לא נמצאת במחוברים. כן, נכון, נתקעת כשהשרת קרס. אז אפילו תרעני את הדף ותנסי שוב. כן. או, קראפ, מידי QL לא מותקן אפילו. אני חושב שנשבר לגמרי, ואני צריך להתקין אותו מחדש שוב מההתחלה, איזה יופי. נחמד מאוד. זה עולה לאט. בוא נאחל בהצלחה לאלה. נקודה קריטית בהתפתחות הדמות. נראה שזה הנקודה בהתפתחות הדמות. זה מקסימום... יש דרכים. לוודא שהוא משלם את המחיר. לא פרסואשן, הייתי מדי שם. כן, תמיד אפשר לשלוח את צ'יר ורגנר בתור אינפורסרס לשכנע אותו שעדיף. מה? לא צריך לשלוח? לא, לא, יש לנו דמות יותר הרבה יותר טובה לזה. מי? מידנייט. לא, לא, אלון זה אכזרי, אני מבקש. זה יותר מדי, ושום אדם לא הגיוני ונורמלי לא יעשה דבר כזה. How the hell did you do that? 20? 20? 20? כמה? עוד רגע. תלס. אחרי שהשלחת מכתב, מה את עושה? חוזרת. לאחוזה? כן. אז אני מניח שתגיע פחות או יותר באותו זמן כמו אברוס. אוקיי. כאילו... לא יודע אם יש לך עוד מכתבים או דברים שאני הנחתי שאת רוצה לעשות, כי הנחתי שתבלית היום בבירוקרטיה. אני יכולה להמשיך. נראה שהיא הלכה לרגע לעשות משהו, כמו שאתה הלכת לרגע לעשות משהו, וחזרתם לאחוזה. אוקיי. נראה שהיא חוזרת.
הכל טוב. אני אחכה לערב, ואז שכולם יחזרו, אני אשלוף את המכתב. אוקיי, בוא נריס לערב. כשרגנר חוזר בערב... כן, רגנר חוזר אחרי יום של טיולים. רגנר, הבאתי לך כוס בירה. או, אני מניח שזו הבירה שלכם, החלושה הזאת. לא, לא, הבאתי את זה מהסוחר הגמדי פה ליד. או, למה לא אמרת את זה קודם? הוא לוקח והוא... הוא מרחרח את זה. האם זה מריח מורל? כמה אברוס השקיע בזה? לא יודע. 5 סילבר. זה... יש לזה... אז יש לזה ריח של משהו בריח של בירה גמדית. שור, הוא ישתה את זה. קח רגנר, קניתי את זה גם ליד המקדש של גונד, קח אוכל. זאת אומרת, זה כנראה הכי טוב שאפשר להשיג פה שלא ביצור גמדי טהור. לא רע, לא רע. אוקיי, והגיע המכתב מהבוסים שלך. ואני מראה לו את המכתב של... עם הסימן של מיטרל הול. או, אוקיי, בוא נראה מה... מכתב ממורדין כשאתה אומר את זה. מורדין שלח מכתב. כן, אוקיי, אני פשוט לוקח ממנו את המכתב ומתחיל לעבור עליו. נותן לך את המכתב. נו, אני לוקח ממך, אתה נותן לי, אז אני לוקח, נכון? כן. לא, זה שמע כאילו אתה כזה. אני לא לוקח לך את זה מהיד, כאילו בכוח. לוקח את המכתב שמסרת לי. רגע. מכתב ממורדין זה נהדר. רגנר היקר, אתה משרת אותי כבר הרבה מאוד זמן, אבל אני רוצה, חושב שיש כהנים אחרים שגם מגיע להם לתת להם הזדמנות, כן. רגנר, מצב הסדן שלך מכפיש. אני מקווה שתתקן את הבעיה הזו בהקדם האפשרי. אני מודה לך על הזמן שלנו ביחד. לא אתה, זה אני. אבל אני חושב שאנחנו צריכים לראות אלים אחרים. שמעתי שמלכת האורבים מחפשת. שמעתי שמלכת האורבים פופולרית מאוד עם הזן שאתה מסתובב איתו. אני מאוכזב מהחברה שמצאת. כן. שחר. אתה מסתובב עם כופרים. שחר. בגלל זה, קח אינספיריישן. וואו! יש! אין לכם כל האנשים שלא האמינו שאני יכול להיות מצחיק. התעלית על עצמך הפעם. יופי, אני שמח. אוקיי, ראית את ההודעה שלחתי לך? אני עכשיו אסתכל. בוא נראה. אני מניח שאם הציצים מעבר לכתף של רגנר רואים רונות גמדיות, ואז... כן, הבנתי, ואז יושבים לאכול. אני לא יכול להגיד שהטלתי קומפרן לנגוויץ' לפני. לא, אבא רוס היה נחמד וקרא את זה. לא קרה את זה. אוקיי, הוא פשוט עובר על זה. אוקיי, בסדר גמור. אבריל נמצאת? כן, אבא שחיקה לערב. כן, חיכיתי שכולם פה כאילו וזה. הבנתי, אוקיי, אז... אבריל. כן. רגנר פשוט ימסור לך את המכתב. חשבתי שאולי תרצה להגיד משהו, שאת כזה, אז לא יודע, זה כזה... הו-הו, ואז להגיד מה כתוב במכתב, לא יודע, משהו כזה. לא, הוא... נשמע כאילו משהו היום ונורא קרה. קודם כל זה עסקי גמדים, אחר כך... עסקי גמדים. אנחנו... שהאלף, לא נשמע. האלף שהציל את חייה של המטה הזאת. מה שנקרא זה דיבורים בגובה חזה. You need to be this high to read this. וואו, you need to be this or lower. להמציא... דיוק סמים שהיא נראית רק אם אתה מחזיק אותה בגובה מסוים ואם אתה מוריד אותה יותר מדי לרצפה או מגביר אותה יותר מדי לרצפה הדיון נעלמת. אל תספר על השיטות הסודיות של האסאסין דוורבן גילד. אסאסין גנום גילד.
מבצעים את הפעולה עכשיו, אבריל, את לוקחת את שיר, אני את הוורוס. קיבלנו את הגו. מורדין אמר, תורידו את החבר'ה של מלכת האובן. וואי וואי, אתה לא רוצה לפגוש את הדמויות הבאות. שלחתי לך בפרטים. אבל שבאמת, הדמויות הבאות הם זוג המדהים, שלי ושל אילם, אז... בלי לספלר אותם מדי, אתם תצטרכו את החבר'ה האלה מאוד בקרוב. אוקיי. אז שלחתי את זה. היא כזה פותחת. נו מה? יש לי פחות משבוע, הם מגיעים לכאן. אני צריכה להתארגן, יש לי דברים לעשות. לא, מה, מי, מו, פרילי, גלי לנו, מה קורה? אז הבוסים של רגנר כאן, הם כנראה קיבלו את ה... הוכחות שהוא מצא, והם סומכים עליו, והם רוצים לפגוש אותי. יפה. אוקיי, אז מה? יש לי קשרים במקומות גבוהים. במקומות עמוקים. במכרות עמוקים. אז מה עכשיו את צריכה להתארגן אליהם, להוכיח את הקליים שלך ו... אני חושב שכן, לא? אחרי שהם יגיעו לכאן, ואת תציגי להם את מה שאספנו עד עכשיו. יהיה לך הרבה דיונים ודברים בירוקרטיים שתצטרכי לעשות כנראה במיטריל הול כדי שתתחילי עם ההכנות האמיתיות. את רוצה לארח אותם בקומת הגמדים במבוך? אין שם כלום, מקום ריק, עדיין לא בניתי שום דבר, ואין לי עובדים, ואין לי כלום. And there are a few dead devils. אני מניח שהמקום הזה כאן יאלץ להספיק כרגע. לא, אין סיכוי, אנחנו לא יכולים לארח אותם פה, חבר'ה. זאת אומרת, לא רגע, הצלנו אציל? ולא הצלנו ילדים של אצילים בקצל הקאסלנטרים? בטח כן, יש את האחוזה של הקאסלנטרים, כמה היא עולה? לכמה זמן אפשר לסחור אותה? אתם צריכים לדעת את זה שאתם הייתם שם רק לא זמן, רק לפני כמה ימים, וכנראה שהיא עדיין סגורה על ידי הרשויות המקומיות להמשך החקירה. מה עם האציל שהצלנו? את רוצה אולי לבקש לקחת ממנו מקום? כן, אפשר לעשות עם זה משהו. החדר של הכס בקומה השישית נראה סבבה, וכנראה שיש שם מספיק מקום למשלחת. אני אצטרך להביא עובדים, ואני אצטרך להביא להם כל מיני כיבוד וכאלה, וכיסאות נוחים. אני צריכה לקבל תשובה דחופה מהאציל. אוקיי. את צריכה גם כנראה לבקש מרגנר לשלוח סנדינג ולתכנן שמישהו יגניב אלה הרבה מאוד שתייה טובה לכם בשביל עם המשלחת. כך שזה יראה כאילו את הבאת את זה. שיגיע לפני. את לא רוצה לכבד גמדים ב... בירה, לא, לא מאיפה רגנר, אתה רגנר? מכיר כאן מקומות עם לא, בירה טובה? רגנר יודע מאיפה הם מגיעים. מאיפה הם מגיעים? רגנר מכיר את האנשים שיש שם. שידבר עם חברים שלו שם, שיעשו משלוח שיגיע לפניהם. לא, אני אמצא כאן משהו באזור, זאת יותר גדולה, אני מכירה כמה עסקים, חברים של חברים. אני חושב שהם אנשים כבר בדרך, אז להקדים אותם... אני לא יודע עד כמה נוכל. עם זאת, אני בטוח שיש כאן מקום טוב של גמדים. רן? אני מזכיר, המכתב אומר כמה ימים, המכתב הגיע לפני שלושה ימים. כן. או. זאת אומרת, סוף הגבוה של שבוע, הוא הגיע לפני שלושה ימים. אוקיי, אז כן, אין לנו הרבה זמן, יש לנו רק כמה ימים. צריך... אפשר לזכור את ההחלטה כלשהי. אפשר לזכור איזה אחוזה נחמדה ופשוט תעשו את העסקים שם. כן, בטח יש פה בעיר איזה מקום שאפשר לזכור חדר ישיבות נחמד. אתם לא גרים באחת? כן, אנחנו גרים באחת נחשבת. כן, אני לא מבין מה הבעיה במקום הזה, זו אחוזה בסך הכל לא רעה, בגלל זה אני הצעתי לעשות זה כאן. זה גם בסך הכל לא יהיה טקס רשמי, זה בסך הכל הצגה של הוכחות. אבל אנחנו רואים כמה גמדים שאנחנו מכירים ממיפרילול כחשוב להם האלכוהול שלהם, אז אנחנו צריכים להביא משהו טוב בשבילהם. רגנר, הדבר החשוב בדברים האלה זה הצגה. איך אתה מציג? אתם מנסים להסביר לי איך חשוב להתנהל עם האנשים שלי? לא, אני מנסה להסביר לך איך חשוב להתנהל עם אנשים. אני יותר טוב על זה ממך. אנחנו מדברים על פוליטיקה.
אנחנו מדברים על פוליטיקת גמדים, לא מדברים על פוליטיקת אלפים מלוקקים. אני מבקש. אני מדברת על מניפולציות של יצורים חיים. רגנר. אני מתנצל, אבל אתם מנסים להיכנס כאן לפוליטיקה שהיא לא שלכם. אנחנו לא מנסים להתנחת לפוליטיקה, אנחנו, כאילו, מה אתם מנסים? אנחנו מנסים לעזור לה, כי אנחנו חושבים שפרזנטציה זה דבר חשוב, מה לעשות? רגנר, אתה לא היית מעריך, אם היו מעריכים אותך במקום שבנו יפה. תראי. ולא סתם אחוזה פשוטה. קודם כל, האחוזה כאן היא בסך הכל לא רעה. אני לא יודע איפה את בדיוק גדלת ומה את רגילה אליו, אבל אנחנו במיטריל הול, הבתים שם הם די קטנים, לפחות לרובנו, כן? לאצולה יש את הבתים היותר מפוארים והפרטיים, אבל אני בעצמי לא רגיל יותר לאחוזות ענקיות, כן? אני מספיק לי כאן הבית הזה, ואני לא חושב שהאנטראז' שיגיע לכאן יצטרך משהו יותר מדי מפואר מזה. לפחות ממה שאני מכיר את האנשים שלי, כן? אם אתם חושבים שיש משהו אחר, אז אתם יכולים כמובן לעשות מה שאתם תרצו, אבל לפחות לפי מה שאני יודע מהתקסים שלנו, לא צריך יותר מדי להתהדר. רגע, ספר לי בבקשה על הסמליות של הגמדים במפריד, או איך הם בנויים. או, אני שמח ששאלת. ורגנר יתחיל לחפור לך עכשיו איזושהי שעה על האבנים והאיכות שלהם, ותצוגה והקשתות והשערים. זה מדהים כמה בן אדם אחד מסוגל להיות into stonework. אז למה לא לעשות את זה בקומה השישית שבנויה מאבן בעבודה גמדית, ויש שם ממש סטנדים יפהפיים של שריונות? לא, צריך להביא לשם אבל עובדים, וצריך להביא לשם את כל הדברים. אני יכולה ללכת מחר לזכור אנשים. ברמה העקרונית אפשר פשוט להביא אותם לקומה שלנו, של הגמדים, ולעשות את כל העניין הזה באחד מהעולמות פשוט העתיקים. יש למקום חשיבות היסטורית, וזה הרבה יותר מ... רגע, למה שלא תדברי עם אמא שלך על זה? הלכנו אליה, יש לה את המבנה, את הבית המתאים, יש לי מכירה כנראה אנשים נכונים על פי מה שהראתה לנו כשהיינו אצלה. אמא צריכה לדבר איתה שתבוא. והכל. אני אקרא להם גם, כן. כן, אז תביא אותם, תבקשים עזרה ולזכור טבחים ועובדים ומשרתים, לרדת למטה לקומה שלך, שיסדרו את זה יפה. צריך לנקות את כל הגופות של הדרוגרים, נכון? לא ניקו את הגופות, נראה לי שדיקו את הגופות. צוות ניקה מקיף. ניקה אותם כבר? חשבתי שהשארנו את כולם פשוט זרוקים בתוך חדר בערימה. נכון, אבל הדור, הפורסקרי הגיעו לשם. לא, הם דילגו על התקומה שלי לחלוטין. הם דילגו לקומה, אז זה כנראה מסריח, אז צריך לנקות. כמה יש שם בערך? 20? כן. פחות או יותר. זרפנו שם הרבה. תתעלמו מהעובדה שחסר לאחת מהן ראש, ואז אז כן, צריך לנקות את זה ולסדר. בסדר, יש זמן, אני אדאג להכל מחר, הכל בשליטה, הכל בסדר. את צריכה גם לה... ושוב איבדתי את כולם. So that's fun. Please wait while we try to reconnect you. Are we reconnected? Okay. אתם אמרתם משהו על מסריח וגמדים. כן, אמרנו על כל הגופות של האדרו הגרים שם. העניין של התצוגה זה לא רק זה, זה יותר... אתם מתרכזים בחיצוני, אבל אני חושב שיותר צריך להתרכז פשוט באיך היא מעבירה את זה. אם היא תדבר בצורה בטוחה בעצמה, אם היא תדבר בצורה שתמשוך ותסחוף עליה את שאר הגמדים, היא לא תצטרך להציג שום דבר מפואר. המילים שלה יהיו התפאורה. אתה הקשבת למה שאמרתי. ורגנר, מה יותר טוב? שהיא תעשה את כל זה, או שהיא תעשה את כל זה במקום שמציג את מה שהיא מדברת עליו? הוכחות חיות תמיד מוסיפות לכל הסבר ומחזקות את זה. צריך לזכור. אוקיי, אני
זה לא צריך להיות מושלם, זה צריך להראות כאילו, מספיק להראות שזה באמצע עבודה, להראות שזה קיים, מתקיים בתהליך, לא סתם עוד מישהו שאומר אני המלך פה ואני ורוצה שהכל יקרה לו. שיראו בעיניים שזה קורה. היא לא אמורה לעשות את זה בעצמה. אנחנו בסדר, רוצים רק להראות להם פיסת היסטוריה, זה הכל, להראות פיסת היסטוריה ולשב במקום היסטורי ולדבר על זה, זה יעשה אפקט, זה יגיד הנה. לא הבנתי על מה אתם דנים. לא יודע. אתם מסכימים? אני הולך להמשיך ללמוד. אוקיי. עברוס. כן. לפני שאתה הולך ללמוד, יש לך רגע? שור, מה אתה צריך? שור, רגנר ילך איתך רגע לאיזשהו חדר, יסגור את הדלת, תראה. קודם כל אני רוצה להתנצל אם לפעמים זה מרגיש שאני יוצא עליך או שאני כועס עליך. העניין הוא פשוט, לפעמים זה נראה שיש לך איזושהי נטייה להתנסות מעליי. להתנסה. עכשיו... אוקיי. ואני לא אוהב את זה. בדיוק כמו העניין הזה למשל. אני מסביר לכם איך לפחות, למיטב ידיעתי, האנשים שלי ומה צריך לעשות, ואתם עדיין חושבים שאתם יודעים יותר טוב ממני את זה. אני לא נוסע, אוקיי. אוקיי. אז... אתה מבין, זה דברים שיכולים להכעיס אותי. אני עכשיו מנסה לעבוד על זה, אבל זה דברים שיכולים ממש לעצבן. אתה מבין אותי? זה מהדברים האלה שמחממים לך את הלב כמו... כמו... איך לומר את זה? קור היתוך, אתה יודע. ולא במובן הטוב. בדיוק. אבריל שלא נמצאת כאן, כבשן, זה בדיוק כבילה. כל בראש שלך אומר לך כבשן. כשר הטלפתי. כבשן. בדיוק, כמו כבשן, אתה מבין? אוקיי. עכשיו, כבשן יכול לבנות, אבל כבשן יכול גם סתם להמיס דברים. לכן, צריך לשלוט על זה. אתה מבין למה אני מתכוון? לחלוטין. אוקיי, אז אם אתה מרגיש שפגעתי בך באיזושהי צורה, אני רק רוצה... תודה שאני מתנצל על כך. הבנתי. אני מעריך את, את המילים. אני אעבוד על זה. אני מניח שזה סוג... הנטייה להתפלסף גם כוויזארד, כמספרים, ו... אז אני מניח שזה גם בא משם. אז אני מניח, אין לי שום כוונה להתנסות, אני יודע שאתה מכיר את האנשים שלך יותר, אני פשוט חושב... אבל גם במקרה הזה אני מייעץ גם על דעה נוספת, כי אני רוצה לתת גם את הדעות שלי בנושא. אני יודע שבסוף של דבר הדעה שלך כן יש לה הרבה יותר חשיבות, מכיוון שבאמת זה התחום שלך, ואני יודע שאתם יכולים... ואני היועץ הרי האישי, ואני היועץ למלכה באופן רשמי. נכון, נכון. אין ספק. ולא אתה. נכון, אני לא היועץ למלכה. נכון, אתה היועץ למלכה, אני יודע שאתה תעזור לה לבחור את המילים הנכונות והניסוח וכל האפקט שיעשה להם וואו. מעולה, מעולה. כמו להכיר בזה שלה. מעולה, אם ככה אנחנו נסתדר איתה, והוא פשוט עושה ככה עם אגוף ככה, תופך לך, אני מניח על המותן, כזה, מעולה. אוקיי, שיחה טובה, והוא פותח את הדלת ויוצא מהחדר. סגור, אברוס הולך לחדר שלו, ו... לא, האמת שאברוס כנראה ילמד במרכז שם, כפאבים למטה, ואז הוא כבר, כאילו, יש לו איזה פינה שם, כזה יש לו איזה בוף, שיש כזה קיר, ויש כל מיני חוטים, כל מיני דפים כזה שפזורים, עם כל מיני נקודות מידע כזה שהוא אוסף. אני מניח שאתה עושה את זה בספרייה, ולא לא בבר. יש שתי נקודות, יש אחד בבר, כי לפעמים הוא צריך לדבר עם אנשים, אבל... ללמוד, אז הוא עושה את זה גם בבר, וגם בספרייה זה הביג, הביג שיט. רגע, הוא פשוט העתיק את כל הטבלאות שלו כדי שיהיה לו אקסטרה טבלאות בבר ולא רק בספרייה. יש לו גם אקסטרה טבלאות בבר, כן. לא הכל, אבל יש לו אקסטרה טבלאות בבר שיושבות כזה בכל מיני פינות כזה ש... כמו אלה שמחביאים נשקים בכל מיני פינות, אז אברוס מחביא דפים עם כל מיני נוסחאות. אני חושב למען האמת שבערך שעה לתוך אחרי שאתה מתחיל לבנות את זה בבר, אז... אז... קרול יבוא אליך ויגיד לך ש... זה קצת מטריד את הלקוחות שאתה עושה את זה ככה, שאולי אם אתה יכול לקחת את זה לספרייה או לחדר הישיבות בקומה העליונה, בקומה השנייה. אני לא יודעת שיש לנו כך לקוחות, אבל שור. יש אנשים שבאים פה ושם. אוקיי, סבבה. אין הרבה, זה משהו בקטנה יחסית. יעביר את הכל לחדר הישיבות, יעביר את כל הספרייה, פשוט ידפוק הכל בספרייה. אז...
קרייזי בורד של קונספירסר. במרכז יש ציור של גולגולת שחורה. בזמן כל השיחות האלה. אז אמרי, תקשיבי, אז בכל מקרה מה שאת ורגנר תבחרו, אני חושבת שכדאי לקחת את המעמדים של השריונות והמגנים לפחות לכניסה של איפה שתעשו את זה, מהקומה השישית. איזה מעמדים? יש ממש חלק, השאירו כזה לוקחת דף ובשרדת את הכניסה, אחד החדרים וכאילו מסלול כזה בקווים, שם בחדר הזה, אחרי הבור שמלא בחומצה מסוכנת, יש הרבה מעמדים של שריונות ומגנים, הנה, והיא מראה לה את המגן שיש לה עם הסמל של, של זה מתחת להר, הנה, עם הסמלים שלכם שהם עדיין באיכות טובה, פשוט זה יהיה ממש נחמד להניח אותם בכניסה, לקבלת פנים. אהה, כן, מה שתגידי, אני לא אזכור את זה, אני אקציב לך שניים, שלושה עובדים, את תגידי להם מה לעשות, את אחראית על העיצוב. ושיר אומרת, פונה לאחד העובדים הגוב, אם מישהו מגיע מהמקדש של לא גונג, זה הזיכרון שלי, מגונד, תשמרו את כל מה שהוא רוצה לומר לי, אני עובדת על משהו, ואבריק, שאת ורגנר תבחרו מקום, תגידו לי, טוב, אני בינתיים מתחילה ב-20 שנים. אני אהיה פה, אז שיר, אני מקסימום אשלח לך הודעה, בסדר? אני אכין סנדינג ואני אשלח שתבואי. לפני שאנחנו מתפצלים, אני רוצה להרים כוסית, קודם כל לסוואד, מי ייתן ומורדין ישמור על הגמד האמיץ הזה שמסתובב לבדו במבוך. וזה כוסית ראשונה. וכוסית שנייה למלכה אבריל, מי ייתן ושלטונך יהיה צודק ורב שנים. ואתה רואה את שיר מצליחה לעשות את זה עם אייל גמדי? לא רע. עוד שותה יין כזה קל. ברור. או, שיר, זה לא רע בכלל. רגנר. הוא בודק את זה, הוא מריח את זה. כשאתה פעם הבאה שאתה מבקר בבית או משהו, אתה יכול להביא לי חבית קטנה? או. בהחלט, בהחלט. תראו מה זה. את קצת יותר עמידה ממה שאת נראית, אה? יפה. טוב, אז יאללה, בואו נלך לישון. יום גדול מחר, ועוד יומיים. אני מה לכם. לילה טוב. אז אברוס תכלס השקיע משהו כמו עוד 11 שעות בקריאה היום? כן. זה אומר שיש לך עד 5. יש לי עוד 5 שעות. מחר אני אסיים את זה. אוקיי. להלן למחרת. שיר, תחליט לא לישון בלילה אחרי השיחות שלה עם הכהנים. את יודעת מה אנחנו יכולים למצוא שאולי יעזור לך? אגב, שיר לא שיתפה את מה שאמרו לה, לא? כן. היא אמרה שאמור להגיע כהן עם הסברים. אוקיי, אז... אוקיי, אז את רוצה... היא סיפרה לכם את כל מה שהיא יודעת, והיא סיפרה לכהן את כל מה שהיא יודעת. היא לא כל כך הבינה את ההסברים של הכהן. אוקיי. אל תשכח שאין לה מושג מסתבר על לחשים ש... שאיכשהו קשורים לחלומות. עם אפס תוצאה בארקנה. הבנתי. אוקיי, אם כך... אוקיי, ככה זה בעצם רגנר יכין מספר לחשים ביום למחרת. אחד מהם זה בעצם קומיון. אחד אחר יהיה Detect Poison and Disease. ועוד לחש יהיה Heal, שזה סוג של מגה ריפוי כזה. זה... יש לו גם את הגרייטרים והלסרים. כן, אני חושב שזה הכי רציני עד הרצה שבדרגת 9. משהו קורה. כן. אוקיי. אז יום למחרת הוא... זה כמו הפריצ'רס האלה שאומרים שטויות אבל מגיעים אליהם כדי שירפו אותם, וכזה, heal! רק שרגנר עושה את זה ברצינות.
אוקיי. רק ערן, באמת שחר הזכיר לי, אם אתה רוצה, אתה יכול לעשות לזה גם חלק מהקווסט של שיר למצוא את סבא שלה. כי למצוא פלאנר זה עבודה קשה. זה באמת משהו שאני רציתי לדבר איתך עליו אחר כך. עבר עושה לדרגה. עוד משהו שהוא יכין זה הסורי, נגיד. לא, רגע, תסיים את מה שרצית להכין את הסיום שלך. אוקיי, בוא נגיד שאני פשוט מכין אותם ואתה תראה במהלך הזמן. טוב, אז נתחיל מקומיון, או שאולי קודם כל מ-Detect Poison and Disease. בוא נתחיל עם זה. 10 דקות לפני זה. אוקיי. עבר עושה לדרגה. נייס אברוס. ו... רגע אחד... אך... לסדר משהו. שחר, שיר לא תוכל לעזור לך לחפש את החפצים הקסומים כי עברי לפילה לעבודה. בשביל הביקור. מה? When your friend needs help. What? עברי פשוט אמרה לה, לעברי יש עבודה דחופה ועברי ביקשה אליה עזרה בעיצוב, אז שיר צריכה לקחת כמה בריונים גדולים, איירלינגים מריצות למטה לקומה 6. פשוט תזכור אנשים לעשות זה, אה לא, היא צריכה לעשות זה. היא צריכה לזכור ולאמר להם מה לקחת, איך לקחת ולהדיר. היא מעצבת פנים. אברוס כאן בבוקר הוא על הדרגה, ואתה גם מרגיש שהדבר הזה הוא כן. דורש אטיונמנט. אתה מרגיש שהקשר שלך לספר התחזק. הגרימור אינפנטוס עכשיו אוויקנד. נייס. נייס. זה נהדר. זה רציני. נהדר. אז אני אקח את זה. עכשיו אני יודע רליג'ן יותר. עכשיו מה? לקחתי סקיל אקספרט. אני אתמחה, אני יותר טוב בריליג'ן, אבל אני אקספרט בארקנה. מישהו צריך להיות. אני עם האפס של שיר היום. יש לי פלוס 12 בארקנה. Very arcane person. זהו, סבבה. מגניב, חפץ. ו... תמות קסמים. צריך לבחור שניים. והאוויקנד רציני, וואי. אתה יכול לחשוב על זה בזמן שאחרים עושים דברים. כן, אני אחשוב על זה, אז אתם. כן, שיר מחכה, שיר כזה בבוקר שואלת את מאירת אבריל ורגנר. איפה אתם עושים את זה בסוף? איפה בחרתם? כי אני צריכה לדעת אם אני משאירה את הפסלים למטה או מעלה אותם, את הסטנדים למטה או מעלה אותם לפה. נעשה את זה בקומה 6. בקומה 6. טוב. בסדר. עקרון, אני לא חושבת שאני אספיק גם ללכת לגייס עובדים היום וגם כבר להוריד אותם למטה, אז יש לך את היום. מחר אני אצטרך אותך. תבקשי תפורה מאמא שלך. תפורה, אוקיי. אז שיר כן יכול לעזור לרגנר לחפש היום. מעולה, אז אפשר להתחיל לרן? כן, תוסיפו. מעולה, אז לא, קודם כל rituals. rituals? קודם כל detect poison and disease. אוקיי, שיר, שביב כאן, ואני אתחיל לנסות לעזור לך. קודם כל detect poison and disease. אני מקווה שאתם עוקבים אחרי כמה אתם מוסיפים לחיפוש. כן, אני עוקב. כן. שלח לי את זה בצ'אט, בוא נראה בדיוק מה זה אומר. שור. ספל בוק. כן, וגם לא לשכוח. למש... בלי טמפלייט. יש לזה טווח כלשהו, אבל תן לי את הגלגול... רגע, אמרת, היא לא ישנה היום. לא. אוקיי, אז שכח מזה. אבל... אני אחפש בכל מקרה, אני אגלגל בכל מקרה קונסייף, כי אני צריך. היא עברה עם המינימום האפשרי.
האדמה רועדת גם במהלך הלילה. בעוד אתם באמצע העיר הייתם מצפים שתהיה איזושהי תגובה, אבל חוץ מכנראה אולי זה חתול שנופל מגג או ילדים שעדיין לא התרגלו לזה, לא נראה כאילו יש יותר מדי תגובה, זה נראה כאילו אנשים התרגלו לזה. יש אווירה של פשוט מלייז כזה, של אנשים יודעים שזה לא טוב, אבל יודעים שאין להם יותר מדי משהו לעשות נגד זה, אז הם פשוט מקווים שמי שיכול לפתור את זה. ואתם גם שמים לב שהעוצמה יותר חלשה מאשר בתוך המבוך, אבל יותר חזקה ממה שאתם מצפים. תחשב מאיפה זה מגיע. Something is powering up. טוב, אבריל חשובה יותר. אוקיי. מאוד מקווה שהרעידות לא יעשו לנו. וגם שיר חשובה יותר לעצמה. אז ערן? כן. Detect poison and disease. לא, כלום. שום דבר. רגלר, מה אתה בודק? אני בודק אם זה נחשב איזושהי מחלה או רעל כלשהו. לא, היא לא חולה, היא לא מורעלת. אתה די בטוח שאם רופא פשוט היה בודק אותה, היא פשוט אומרת שיש לה אינסומניה או משהו כזה. כן, אז רגלר, ואולי ראשון לסום שלה. שזה, איך קורה? שזה סוג של כללה סופר חזקה שצריך לפתור אותה עם המקור שלה. וזה אפשר רק בחלום, אז אין איך לעשות את זה. הכהן של המקדש שלה מדבר על חלומות של גונד, אמור לחזור לכאן עם תשובה. אוקיי, אני בכל מקרה נעשה כמה דברים. Detect evil and good. אתה לא קולט משהו כרגע, אתה לא קולט שום דבר, שום משהו שעומד מאחוריה או בלתי נראה או משפיע או בקשר איתה או שלט לה על המוח או איזשהו אפילו לא גוסט שעושה לה פוזיישן, שום דבר, אבל יש את הסוג של האפטר אפקטס של משהו כזה. זאת אומרת, זה אולי באמת נראה כאילו הוא כאילו משהו פוזסט או השתלט עליה לאחרונה וזה עבר. אוקיי, יש שאלות מסוימת שאת רוצה לקומיון, שאת כבר רוצה לחכות לכהן שיגיע ונשאל אותו? עדיף לשאול אותו, כי רגנר, אתה מכיר אותי, הכהנים האלה לא, אתה יודע שאין לך מה סיבה להסביר לי. אני אעשה עם מה שתגיד שכדאי לעשות, אבל אני טובה לעבוד עם אנשים. או טוב, יצורים אוקיי. חיים אינטליגנטים. בסדר, אז נמתין עם זה עד סוף היום. נראה אם יהיה עוד משהו מעניין שנרצה לשאול. אתה רוצה להתחזרה עם החפצים והחיפוש שלך? אני אשמח. טוב, אז בוא נצא. יאללה. בוא נוסיף לפתק שכתבתי את ההתקדמות את התוצאות. או, יפה, עוד 40. עשינו כבר יותר מרבע עבודה. אוקיי. אוקיי. אני מניח שאברוס מבלה את הבוקר ולהמשיך לקרוא? כן, אברוס מבלה את הבוקר ולהמשיך לקרוא. אבריל עושה. במהלך שהולכים ומחפשים שיר אומרת לרגנר על הדרך, תגיד, אז איך בכלל פותרים בעיות שאפשר לפתור רק בזמן חלום? זו שאלה מעניינת. אולי חלום קבוצתי, אם אפשר לארגן דבר כזה, או אולי... ערן? האם אני יודע או חושב שחלום הוא משהו ממישור, שהוא מתקיים במישור אחר ואפשר להגיע למקום הזה דרך plane shift או מעבר בין מישורים? יש כאלו שאתה יכול למצוא שיטענו שאנשים כשהם חולמים הם בעצם מקרינים את עצמם בצורה טבעית למישור אחר, מישור חלומות, ושם יש יצורים נייטיב כמו בכל מישור אחר ושאפשר להגיע אליו כמו כל מישור אחר, אבל זאת דעה יחסית נישה. יש כאלה גם שטוענים שהחלומות הוא איזשהו מישור מסוים. אני באופן עקרוני עד עכשיו לא התעמקתי בחלומות כי אני מתרכז בלנסות להגשים את החלומות שלי, אבל אם זה משהו שמעניין אותנו ואנחנו נרצה לבדוק, אפשר להוסיף את זה לרשימת השאלות שאני אוכל לשאול את האל. האם באמת החלומות הוא מישור, ואם אפשר להגיע אליו. אוקיי, אז
תגיד, אבל מה שאמרת על חלום קבוצתי מקודם, זה לא רק שטויות של אנשים שמנסים לארגן מסיבות? תראי, באופן עקרוני, אני, כמו שאמרתי, אין לי הרבה ניסיון עם חלומות, ורוב האנשים שיצאו לך פירוש לחלום שלך, אני אגיד שזה איזשהו קשקוש מיסטי שמנסים למכור בשביל לפתות את הפתאים העוברים ושווים, אבל... אני באמת חושבת שהכהן אמר את האמת שהוא אמר לי שהיצור תוקף אותי בחלום שלי. תראה, יכול להיות שהוא באמת תוקף אותך בחלום, אבל... לבנה מתגנית שאולי זה צריך להיות רשום בצורה מאוד בוטה אצל רגנר, שהמחשבה על כהן של אל... של אל טוב, של אל שמחשבים אותו כתורם לקיום, שהוא ישקר, זה מחלי. תראה, אני לא מאמין שהוא ישקר אלא אם כן הוא באמת הושחת את מעבר לכל ביקורת, אבל אני אומר שרוב האנשים שהם לא כהנים, אלא סתם שרלטנים בשוק, ינצלו את התמימות של האנשים כדי לקרוא עתידות ולהגיד להם מה פירוש החלומות שלהם. אבל זה לא המקרה כאן. אבל כן, זה אולי כדאי לחכות שהכהן עצמו יגיע ולראות מה הוא טוען. בסדר. אוקיי. מה אדריל עושה ביום שלה? אני הולכת לבית של ההורים, מחפשת את אמא שלי. אני בטוח שאין בעיה למצוא אותה, היא כנראה שם, על הבוקר כנראה אוכלת ארוחת בוקר פשוטה וקוראת ספר בסולריום. נכנסת כזה שהיא מסתכלת על הדף וקוראת את זה שוב ושוב, ואם את לא תאמיני, היא מספרת לה על הבשורה, אני חייבת עזרה, אני חייבת שתעזרי לי לארגן את האירוע, שאני אבואו והכל ייראה רשמי ומכובד, ויש לי מקום אבל צריך לתקן אותו לגמרי. כשאת מתחילה לדבר על זה, אז את רואה את ההבעה של היא חושבת שזה שוב השגעון גדלות שלך שהם נתנו לך לזרום איתו כרגע כי זה לא יותר מדי גורם נזק, אבל אז כשאת מראה לה את המכתב ומסבירה את כל ההשלכות וכוללת מה שמצאת במבוך, היא סוג של הופכת להיות הוודינג פלנר שלך. של זה צריך, היא תדאג לזה, צריך למצוא עובדים, היא תעשה את זה. המשפחה שלך היא לא סופר עשירה, אבל יש לה את האמצעים בשביל להתחיל לארגן דבר כזה, ואם את באמת מלכה, זה שווה את זה. אוקיי, מעולה. בשלב הזה, אני באמת אגיד ש... it's your story to take, זה האפילוג שלך. How do you want to do this? לא, מה, יש את האירוע הגדול, אחרי שאנחנו מסדרים את הכל. אוקיי, אז בואו נעשה את מה שאבריל עושה ונחזור על מה שהשאר עושים אחר כך. בתשיעי לפליים רול, את נעזרת באמא שלך כדי לארגן את כל מה שאת אולי תצטרכי מעבר למה שאת והחברים שלך יכולים לספק. אמא שלך גם... רופס אין את אבא שלך כדי שיעזור, והצוות של האחוזה הוא המנודבים הראשונים למאמץ. וקצת בצהריים המאוחרים מגיע מישהו שנראה כמו משרת של איזושהי משפחה עשירה, והוא נכנס והוא מזדהה בתור השליח של האציל שהצלתם. והוא מקריא מכתב שנשמע לך כאילו אותו מי שכתב אותו לא כל כך רצה לכתוב את כל מה שכתוב בפנים, אבל מישהו הכריח אותו, כנראה אמא שלו, והוא אומר שהוא ישמח לעזור במה שצריך, והוא אפילו יבוא בעצמו אם את חושבת שזה יעזור לחזק את העמדה שלך, וכמובן שהוא ישמח להיות בצד הטוב של מלכה עתידית. אם את רוצה לדעת, התוצאה שלך הייתה 20 טבעי פלוס 5 ופלוס 3 וקוף 6. נייס. Nice.
המשלחת ממסר להול מגיעה למחרת בעשירי. ו... כן. כן. או, אני רוצה לראות את הפנים של הבחור האהוב ששלח אותי. והם מגיעים קודם לאחוזה, כי משם הם ציפו להגיע. תוכל להחליט אם את נמצאת שם באותו זמן או לא. כן. אוקיי, אז הם מגיעים מתישהו בבוקר המאוחר, וזאת משלחת רצינית. זאת אומרת, יש שם לפחות ארבעה, מה שנראה כמו גמדים בדוורבן פלייט רציני, שהם כנראה שומרי ראש של מישהו חשוב, ואפשר לראות בקלות מיהו אותו מישהו חשוב. הוא איך שהוא מסתדר בתוך הפמליה, יש לו עוד איזה שלושה עוזרים ועוד איזה לפחות לפחות חמישה שישה נוספים מסביבו שרק דואגים שהוא לא יצטרך לדאוג לשום דבר. מי זה? לא החלטתי על שם, אתם רוצים להמציא את זה או שאני יכול לשלוף משהו? מה התפקיד שלו? פשוט רוצה לעשות את הקטע הזה יותר סכמטי. הוא סוג של... אני חושב שאתה יכול לזהות אותו בתור סוג של אינקוויזיטור, כזה שנועד לוודא... סוג של חוקר תביעות ביטוח, שנועד לוודא שדברים כאלה אכן אמיתיים. אז למה הוא מגיע עם אנשים כאילו... כי הוא בא לבדוק האם יש מלך חדש, אם יש מלכה חדשה. לגמדים זה מאוד חשוב. יש לך פליטים פמליה שלמה, אתה לא יכול סתם. אוקיי, אבל זה לא שהוא חשוב, זה לא שאינקוויזיטור עצמו נחשב. ההחלטות שהוא מחליט משפיעות. שור, אוקיי, אני מכיר אותו? גלגל קופסרים. שור. זה הבחור שחותם, כן, היא מלכה. כן, שמעת עליו. אולי ראית אותו כמה פעמים, הוא סוג של הבכיר בנושא הזה של מיתרל הול, שתפקידו עומד לוודא שהמלכות הגמדית, אחד מהאנשים, הוא אחד מהאנשים שתפקידם לוודא שמלכות הגמדית נשמרת ועוברת. ואתה כנראה יכול לשער גם שבגלל שבמיתרל הול כרגע אין תכלס מלך, יש וורדן, הם לוקחים את זה מאוד ברצינות. אז אני מברך אותו. ברכות, דרנבג באטל המר. אני מבין שהגעת כאן להוכחת בעצם... הוא כנראה איזה דוד ברוכה שלך. שור. אוקיי, ברכות. כמו שקיבלת את ההודעה, אספנו מספר בריטים שהוכחו את התביעה של אבריל למשפחת מלרקין, והרי כאן לפניך. אבריל מלרקין, זהו דרנבג, בבקשה, יאו, דרנבג, באת לעבר. אני מניח שאתם עושים את זה בקומה השנייה, אז אתם פורסים את זה על כל השולחן הגדול שם, והוא עוצר לזמן שני כמו שתי דקות שלמות, פשוט עוצר ומסתכל על אבריל, בוחן אותה מכף רגל ועד ראש. את עושה עם זה משהו? לא, אני מסתכלת על זהו, מסתכל, אני משיבה על המבט מאז, מסדרת את הכתר יפה על הראש. היי לובש. גלגלי אינטימידיישן ביתרון. אבל זה כן קריזמה, זה לא סטרנגס. זה כן קריזמה, האינטימידיישן שלי הוא סטרנגס. אז תשני זה לקריזמה. או שפשוט תגלגלי את זה איך שזה ו... או שפשוט תגלגלי. נראה לי חשב את ההפרש. חשב את זה, כן. תגלגלי פשוט. איתו. אין עוד משהו שמאפשר נוכל בקלות להחליף את זה. אוקיי, מישהי מגלגלת טוב מאוד היום. שמרתי אותם. המזל של אלה תמיד היה קיים. אני רוצה לציין. כי היא למדה. לא רע. כן, את רואה את עושה הרבה רושם, ורק כשאת מסדרת את הכתר הסטורה שהמבט שלו ננעל עליו, ויש שביב של זיהוי, ואני חושב שדי רוב שאר היום הוא מתעסק עם המסמכים שהבאתי עם ההוכחות, הוא כנראה בסוף שלב מבקש מאבריל להסתכל על הכתר יותר מקרוב. אוקיי. אז... בבקשה תראה איך היא פותחת את הדלת. אז בין אם את נשארת שם או לא, הוא נראה כאילו הוא...
מקדיש לך יחסית מעט תשומת לב, הוא באמת בודק הכל לפרטים ודיוק. רוב האנשים שלו, השומרים שלו מאבטחים את הכניסה, את החדר, ורוב שאר האנשים רק מוודאים שיש לו מקום לעבוד ושלא מפריעים לו. באותו יום גם מגיע הכהן מגונד, אבל אנחנו נעשה את זה אחר כך. נימה, לא בוא נעשה את זה עכשיו. מגיע כהן מגונד ואומר שהוא חשב על זה קצת אחרי ששיר דיברה איתו, והוא חפר בארכיון ומצא אזכור למכונת חלומות, ולקח להם עוד יום שלם באמת למצוא איפה זה נמצא ולחפור את זה החוצה, אבל זה כנראה ידרוש קצת עבודה, אבל זה משהו שאמור לאפשר לכמה אנשים לחלוק את אותו חלום. אז ברגע שאתם רוצים להתעסק עם זה. בוא קודם כל נסיים את העניין של אבריל, זה חשוב, ואני מניח שהיא גם הזמינה את חברים שלה, שבינתיים לא מפריעים, אלא רק מטיילים ונראים חשובים. כן או לא? כן, בטח, אתם יכולים להיות שם. אז שיר גם תביא את האציל שלה. האציל. גלגל קוף 20 פלוס 3. תביא את האציל הקרוב לביתך. אציל מחמד. מי יגלגל את ה-D20 פלוס 3? אתה. אני. רגע, כתבתי את זה בעברית. אם הכוונה באמת הייתה להראות שהמלכה לא מסתובבת עם סתם ריפרף, אז זה עושה חלק מהרושם. אתם עושים מספיק רושם בפני עצמכם, אני חושב. ואני חושב לקראת... אני מבקש, שיר לבושה ואנמנטיין מלא ליד גמדים, זה אמור לספק רושם מספיק גדול. כן, כן. אתם ועם מה שאתם מצוידים ועם מה שעבר עליכם, מה שאפשר לראות שעבר עליכם, כן, זה עושה רושם. כנראה שהוא יישאר שם ויחקור ויבדוק ומדי פעם ישלח חלק מהאנשים שלו לכל מיני מקומות שחוזרים עוד מסמכים, ופחות או יותר הוא יעשה זה לתוך הערב המאוחר, ומתישהו בלילה הוא יגיד שהוא פורש למלון שסידרו לו, והוא למחרת רוצה לראות את ה... תכנס את כס המלכות שלך, את המקום שעליו כולם מדברים. אז ב-11 יורדים חזרה לקומה 6, זה לא נורא מסובך, ואני מניח שתרצי לקחת אותו ישירות להיכל הראשי. אז כן, בדרך הוא הסתכל באמת על... פה יש איזשהו קטן דם, הקיר הזה חצי אחול, מישהו צריך לתקן את המנהרה שהאמברה הולס עשו פה. מה זה החוויות השרופות האלו? ואני מתאר לעצמי דווקא שאת שיר באיזשהו שלב פשוט רואה שיש שלולית דם מתחת לאחת הדלתות, וכזה עומדת בצד כדי לעשות No, nothing to see here, everything's fine. היא תגיד לאחד השומרים ששם הדרוגרים שהם טיפלו בהם, כי לפי התגובה של רגנר זה דבר מאוד מאוד תומך לומר. כן, אז אחד השומרים פשוט יעצור ככה ליד, וזה שאחרים הולכים יעצור ככה ליד, כמה דרוגר? 20 פלוס מינוס שבט אחד. אפשר רגע? כן. הוא פותח את הדלת וכזה, הוא סוגר את זה, נייס. וממשיכים הלאה. ההיכל עדיין מאוד מרשים, יש שם עדיין כמה גופות על המדרגות שאף אחד לא פינה, כבר שלדים מצומקים בשלב הזה, אבל עדיין העמודים פשוט זוהרים בפני עצמם, נותנים למקום הרבה מאוד רושם, וכמובן הציור של ההר על הרצפה, וזה גם מאוד מרשים אותו כשאתם עולים למדרגות ופשוט הגלמים יוצאים החוצה, אבל מפנים לכם את הדרך. ואת מכניסה אותו לחדר, לכס המלכות, וזה בכלל מאוד מאוד מרשים. הוא מרגיש את זה כשהם נכנסים, כמו שאת ורגנר מרגישים את זה. ואני חושב שמבחינתי זה זהו.
זאת אומרת, זה כנראה ייקח כמה ימים להסדיר את הכל, לאסוף את כל מה שצריך, אבל הכל עושה מאוד מאוד רשם. אפילו אם בשלב מתחקרת אותו, אז זה יגיד שהכתר עונה להגדרות שיש מהאגדות. המקום הזה, זה המון סימנים של שבט מלרקין. העדויות שאספתם על הבן אדם שסיפר את הסיפור, והחקירה שלך לתוך העץ ה... נו. את היחסין שלך, וחותר, העובדה שאת מסוגלת בכלל לפתוח את החדר הזה, זה רק עניין של זמן. אוקיי. Okay. יש עוד משהו שאת רוצה לעשות בהקשר הזה? אני רוצה לשאול אותו אם הם יכולים לתת לי תמיכה כלכלית ועובדים כדי להתחיל את כל מה שקורה כאן, ואז אני אצטרך גם... שהם יעזרו להפיץ את הבשורה, כי הם המאשרים. ככה סתם, הם לא יכולים לתת לך כסף או עזרה, אבל הם כן אפשר לעשות, כולנו גמדים, אפשר לעשות עסקה לגבי חלוקת רווחים עתידית. הוא ראה את איפה שהזורן פשוט קרסמו את הקיר, ויש עדיין אבני חן בולטות החוצה. אז, וגם, זה גם, זה הר תחתית, מי יודע מה אפשר להוציא מכאן. סבבה, אז השקעה ראשונית, ואחרי שתהיה פה ממלכה ויהיו לי אנשים, נאסוף דברים חזרה. כן, וכש... הוא יעביר את זה למית'רל הול, אבל הוא מעריך שזה... שהם ישמחו לתמוך במלכה אמיתית. לכבוד הוא לי. אוקיי. לפני הסצנה האחרונה הזאת, עוד מישהו רוצה לעשות משהו בתשיעי והעשירי? שהיא רגנר ושיר כבר חיפשו, נכון? לא, אני חושב שזה היה בשמיני. בשמיני, אוקיי. אני פשוט מצטער, לא הסתכלתי על התארכים, אז... אוקיי. כן. אז יש לכם עוד יומיים אתם רוצים. אז אמא של אברי לקחה לשיר את העבודה, אז שיר כן תחפש. כן. ויום קודם רגנר מרגיש שהקשר הישיר שלו לאלוהים חזר. הטלפון האדום נטען מחדש. קיבלת סוללה חדשה באייר סטרייק שלך. אוף. שחר, אתה על השטק. ותגלגל, תראה, נעשה לי התקדמות טובה כבר לי. או. ושוב התנתק לי, איזה יופי, מה הולך כאן לכל הרוחות? אוקיי, זה מעצבן ומוזר? זהו, זה מעצבן ומוזר כי דברים מתנתקים, אבל אני עדיין רואה רשת, אני לא יודע מה הולך. נשמע שאתה לא כל כך יציב. החלפו לי את הקאבל לפני שבוע. נשמע כמו פאקג' לוס, במה החליפו לך את הכבל? בכבלים אחרי שהם קורסמו על ידי עכברים או לפני? היה לי בעיה עם הכבל בארון רשת שהוא היה מקומט וכנראה הוא נפרם, אז החליפו לי את החיבור פה בקיר ואת החיבור בנתב, אז אמרו את בסדר. אולי עבדו עליך והביאו לך כבל מזויף? anyway, אני רואה ששיר גלגלה אבל לא רגנר. כן, כן, אני מנסה לטעון את הדף מחדש, כי חשבתי שזה אצלי. סורי. בכל מקרה צריך לטעון מחדש כשזה קורה. כן. זהו. אז עכשיו ייקח לי עוד כמה רגעים לאיזו פני אחת. רגע. כן. אז בעשירים עוד זה של גונד מגיע, נכון? כן. יופי, אז שיר תבקש עזרה מרגנר ואברוס לבוא להסתכל על המכונה, לעזור להם להשמיש אותה. כי הם חכמים ויודעים איך להכין דברים. בכיף, יבוא לעזור. שור, רק תביא לי מפתח ברגים, גריז ותוכנית בנייה, ותראי מה אני עושה עם זה. אין תוכניות לדבר הזה. אבל אני יכול להביא לך את מפתח הברגים, רגע. אנחנו נדבר על זה עוד רגע, רק תן לי את הגלגול שלך של התשיעי, אם אתם הולכים לעשות את זה בעשירי. אין בעיות, תמתין בבקשה עוד רגע, יש כאן איזשהו עיגול שהוא מסתובב. כן, אני רואה עיגול מסתובב פה כל המשחק, כתוב על גיימפוסט. אוקיי.
גם לי טוען. האמת שאירן, אנחנו דיברנו על זה שכל רמה אפשר להחליף קנטריפ, נכון? אני חושב שכן. אז אני אחליף את הקנטריפ שלי, אחד הקנטריפ. מה במה? אני מסתכל, רגע, אני חושב שאני אחליף את... כנראה שוק גראס ב... אחד כאילו כאן ב... עם הקסם הזה עם... תקוט... מה? אתה מקוטע. נקטעת, הקסם של מה? יש איזה קסם ש... שהוא גם כן... אתה פוגע, אתה עושה מכה, שהוא חלק ממכה. אחד הבלייד קנטריפס? בומינג בלייד? אתה יכול לעשות בומינג בלייד? אני אוהב בומינג בלייד. אני גם אוהב. בומינג בלייד הוא נחמד. ועכשיו אתה טיר 3, אז הוא יהיה מאוד מעניין. What doesn't like a good booming blade? אני חושב שצריך להיות עוד blade cantrips, יש רק שניים מעניינים. יש שניים נקודה, לא שניים מעניינים. כן, לא הייתי בטוח, אבל יש רק שניים. אני זכרתי שניים. אוקיי, sword burst הוא לא blade cantrip, הוא רק נשמע ככה. לא, לא. הצלחת להגיע ל... לא קרוב אפילו, אבל... אוקיי, פשוט תגלגל קופס רגע, תגיד לי מה עשה. אוקיי, אני אגלגל כרגע בדיסקורד. איך שנוח לך. אוקיי, רגע. כן, אז זה יעשה לי זה, ואני יכול לעשות את זה כחלק מההתקפה, מה שדר, כי... כן. שבע עשרה. זה הסופי? יפה, יצא לי 5 בקובייה. אנחנו על 100, אנחנו עברנו את החצי. אוקיי. אנחנו על 104, מתוך 200. אוקיי, אז בעשירי אתם הולכים למקדש של גונד כדי לראות מה יש להם להציע. הם לוקחים אתכם לסוג של חדר צדדי, מה שנראה כמו איזה מחסן ישן, ומראים לכם משהו שנראה כמו תמנון ממתכת, שפחות עומד על הראש ואיזשהו... ותקוע לו... תמנון ממתכת שעל הראש ותקוע לו אנטנה בתחת, ככה זה פחות או זה נראה. רגע אחד. אם עבר יום מאז ששיר אמרה שאמור להגיע הקלריק, אז אני כן מניח שאני אטיל גם כבר את הקומיון. אוקיי. רגע, טוב, תסיים. אוקיי. אני אבקש גם יום למחרת, הוא יכול, אתה יכול... אוי נו, הכל נתקע לי היום. פשוט כל מיני רונות ארקניות, אוקיי, יותר נכון רונות גמדיות. הספסתי אחרי התיאור שלי פחות או יותר. אוקיי, אז בקיצור רגע עושה את הקומיון. כן. כן, עושה קומיון, מייצר את הרצפה, הוא עושה על הרצפה עם איזשהו משהו שנראה קצת כמו אפר, את הרונות הגמדיות של בנייה, עשייה, אלוהות, טטטה, ואז הוא יושב. ובעצם יש, והוא עושה את הטקס של 11 דקות שבו הוא מתפלל ואתם רואים כשהוא מתפלל בעצם כל האפר הזה שהוא פיזר על הרצפה בעצם מתחיל להיות קצת כמו עדים שמתחילים לעלות ככה למעלה והוא קצת מריח את זה והוא בעצם יתחיל לשאול את השאלות אחרי 11 דקות אל תשכח לשרוף בקבוק של הולי ווטר או שווה ערך אינסס and a vial of holy or unholy water I guess yours is holy היי, אבל ערן, לזה אין מחיר יש, 50 GP בשבילו 25 לא, ללחש לא כתוב מחיר לקומפוננטס, אבל סבבה ל-vial of holy water יש עלות לא משנה, סבבה, אין בעיה אוקיי, אז... אוקיי, אז שיר, את מורידה 25 GP? כן, כן, כן. אני מניח שבאמת כולם ככה רואים את הענן של קטורת ככה פוף, וככה מתנדף כלפי הרצפה, אבל, כלפי התקרה, אבל ורינר, it stays still. זה פשוט מסך של קטורת. אוקיי,
אוקיי, והוא אומר, מורדין, אנא הקשב לתפילתי וענה לי על, על שאלותיי, ואז בעצם בוא נראה, אני מאמין שיש שלוש שאלות? כן. שלוש שאלות. אז השאלה הראשונה בעצם תהיה, האם חלומות הם מישור שאפשר להגיע אליו? Yes and no. Yes and no? Yes. אוקיי, מישור, אבל אי אפשר להגיע אליו. אני מניח. אוקיי. אני מחפש טיולינג פורק. שור. השאלה השנייה. האם לחש היל יעזור לשיר? צריך להגיד נושא. שאלה מאוד מאוד כללית. שאלתי, האם הלחש... זו שאלה כללית, האם הלחש קיל יעזור לשיר? כן, זה יתקן את הסריטה ביד. מה אתה רוצה? יעזור לשיר עם המצב שבו היא נמצאת, שהחלומות... לא. אוקיי. אז... האם... הפתרון ש... הכהן של מי שהשאיר יצר איתו קשר? גונד. גונד. האם הפתרון של הכהן גונד יוכל לעזור לשיר במצבה? כן. אוקיי. בסוף הטקס רגנר ינקה את מה שמסביב. מבחינת רגנר, הקטורת פשוט עלתה ודי קלעה אותו במין מסך... של אשן לבן, אבל מבחינת כל השאר זה פשוט והתנדף, וגם אתה, וכשזה נגמר אתה פשוט רואה את האשן ממשיך ומתנדף כלפי התקרה, ו no time has passed. אוקיי. אני, לפי מה שאני הצלחתי להבין, הסיכוי הכי טוב שלנו זה מה שהכהן באמת מציע. מזל שלי אותך ואת אברוס שיודעים איך לתקן דברים ולהפעיל דברים. רגנר, אתה רוצה את הקסדה? כאילו את הקטר? שנות, Handband of Intelligence. זה טיונמנט, נכון? כן, זה יכול לעזור לך בתקופה שאתה מתקן דברים. אוקיי. שור. אתה אומר, זה כמו הסרט שבסדרתי הקונקום קושרים לראש ואז פועלים טוב יותר? אז זה נקרא Headband of Intelligence, נכון? זהו, אז המכונה שמראים לכם היא נראית Headband of Intelligence, כן. המכונה שמראים לכם נראה כמו גרוטה ממתכת שמישהו אילתר מתישהו, והיא קצת מפורקת, קצת מתפוררת, קצת דישבלד. רגנר בעיקר יכול להסתכל על זה ולהבין שכנראה עם קצת עבודה הוא יוכל להבין איך זה באמת עובד, אבל אתה בטוח שיש לך פה כנראה לפחות כמה ימי עבודה לתקן את זה, להביא את זה לפרופר וורקינג אורדר. אז כן. אוקיי, אז... אז ככה, קודם כל ריינר באמת יעשה attunement ל-headband of intelligent, אז אני עכשיו... אז אני מוריד את זה מאצלי ומשאיר אצלך? כן. headband of intellect. Yes. אז אני אעשה לזה attunement, רגע אחד. כן, זה דרך attunement. ובחרתי את הקסמים שלי. דרך אגב, ריינר, אני אשמח אם תוכל להטיל... cure wound ברמה 5, מתי שאני אגיד לך. ואני עושה contingency זה משהו אחר. נכון. Contingency זה אם אתה שם שם inflict disease בתור contingency על עצמך. כן, אז שמציל אותי ל10 ימים הבאים ברגע שאני נופל לאפס, או ברגע שאני נופל לאפס, שזה יחזיר לי 5d8 פלוס. אוו, רגנר חכם פתאום, פתאום אינטלג.
איך לא חשבתי להזיז את הכנף בדבורה כשיצרתי אותה? זהו, מגיע עכשיו לתופנות. זהו, איך שאני רואה אינטלקט גבוה יותר, זה שפשוט הרבה יותר דברים מסתדרים לך. העולם נראה יותר הגיוני, דברים ש... לא הצלחת לקשר קודם, או שלא הבנת למה זה עובד ככה, פתאום הכל מסתדר לך. אבוס, פתאום אני חושב על הדברים שאמרת פעם, והם מתחילים להסתדר. מה, הקסדה הזאת אין ספק שהיא פותחת עיניים. בהחלט, בהחלט, פותחת את הראש. אוקיי, בגלל השעה, אלא אם כן יש לך משהו שאתם חייבים לעשות לפני, אני רוצה את סצנת הסיום של אבריל. Let's go, Bril. How does goodbye work? אז אחרי ש... ביום שאחרי שאני מדברת איתם ומשחררת אותם לבית שלהם, אני יורדת בארוחת בוקר, אתם רואים את אבריל כזה עם תיק עם כל הדברים שלה. טוב, המשימה שלי איתכם הסתיימה ויש לי עכשיו משימה אחרת. אז... רגנר, קח את המטטה שתמיד רצית. תודה לך. אתה תזדקק לו במסע הארוך שלך. בהחלט. ואבוס, קח בחזרה את הברייסרס שנתת לי. אני כמובן זכרתי שהם תמיד היו שלך. תודה רבה. פשוט חרטה עליהם את הרשבות שלה. אתה רואה כזה עם איזה תואר פלצני שהיא המציאה, הכל כזה חרוט ומחסה לך את כל הברייסר. זה כבוד לקבל משהו כזה ממלכה. אז אני אעשה סיבובים, אני אהיה קצת בקומה למטה, במקומות אחרים, אני אעשה את הסידורים שלי, ואנחנו כנראה עוד נתראה שוב. בהחלט. ויוצאת אל האופן. אל תדאגי בנוגע למבוך, אני אנקה את המבוך בשבילך עם המטטה הזה. חיבוק גדול לאבריל, ואומרת לה, אבל את חייבת לבוא לבקר. אני אחשוב עלייך שאלה. ותסדרי לי חדר שיהיה לי כשאני אבוא לבקר אותך. אני אשאיר על החדר, את תסדרי אותו כשתבואי. מסביר. רגנר ילך לאבריל. אני חייב להגיד שאני כן יש לי הקלה שאת עכשיו תארגני כאן את הממלכה ותתעסקי קצת בבירוקרטיה ותשאירי את הקרבות לאנשים שבואי נגיד, אני לא רוצה להגיד ברי החלפה, אבל את יודעת חשובים פחות בהיררכיה הזאת. The captain's place is on the bridge. ואולי פשוטי העם, רגנר. אתה לא בר החלפה, רגנר. אני מעריך את זה, זה נדיב מאוד מצדך להגיד. למרות שאני מניחה שכשעזבת את המשרה שלך כשגריר, שמו לך מחליף, אבל אתה לא בר החלפה. אם להודות על האמת, רגנר כזה לוחש לך. אני די בטוח שהם לא האמינו בי או בח כשהם שלחו אותי, אבל נחמד מצליח להגיד את זה. בכל מקרה, אני מאחל לך הצלחה בהמשך דרכך. אני כמובן אחזור להיות היועץ שלך ברגע שאני אסיים כאן עם המבוך, כמה זמן שזה ייקח, וזה היה כבוד לשרת איתך בזמן שהייתי איתך, והוא ייתן לך כזה לחיצה של לוחמים. והוא קד ככה קלות והוא הולך לו. אוקיי. תהי בטוחה שהשאדו פל שאני מניח שגם שיר נשמעו רבות על מעלייך. תודה לך. תהנו לכם בשאדו פל הזה שלכם, אני לא ארצה לבקר אתכם, אבל תודה. שוב נתקע לי? אוי ובוי.
למה אתה נתקע כל כך? זה נכון. האמת שאנחנו באמת צריכים, יש קוסם אחר שאנחנו צריכים לשלוח אותו לעשות את העבודה בשבילנו גם. נכון. יש את הקוסם שזה, כן סליחה. אבל אז אתה יודע מה אני עכשיו הבנתי? מה? הקטע הזה גרם לי להבין שהיית צריך לתת לי אותו כשנלחמנו בתמנונים האלה. הייתי צריך את הקטר אני, אבל עכשיו לא. אה, אוף. נו? את הבוס שם בתור שניים לבד. אוקיי. כן, באופן עקרוני. לא משנה, נדבר על זה אחר כך. איזה דרמה פספסתי. ניהול על ניהול משאבים. פספסת את זה שאבריל לא רוצה... זה היה פרידה מרגשת. ...לשדופל, ואברוס שאומרים לך, אין לך ברירה, ואברוס אומר, אני אביא אותך לשם בכוח חינגית, אשר אומרת לו, למה? יש לנו את הטיונים כבר כצל הקוסמים שבאתי איתם. ואז שיר אומרת, ואת בכל מקרה הבטיחה לבקר את שיר באחוזה של אחרי המבוך. טוב, חבר'ה, בואו נתקדם. יש לנו מפלצות להרוג ומבוך להשלים, ורגנר מסתובב משם והולך, והוא הולך ראשון, כי יש לו איזושהי דימה אחת ככה. כן, אבל התמנון, התמנון. כן, הולכים לתמנון. אז מבחינתי הסוף של המפגש הוא החברה הולכת למקום אחד, אברי הולכת למקום אחר, אנחנו רואים אותה ככה צועדת מורד השדרה, המצלמה עושה פן אפ לשמש המסנוורת של הצהריים, ואז פן דאון, ואנחנו ברחוב אחר, קצת יותר פתוח, קצת יותר פעיל, וכרכרה, כרכרה פשוטה יחסית, מגיעה into view ועוצרת, והנהג הזה תופח על הצד של הכרכרה, וצועק למי שבפנים, גברת, הגענו, מי מצולות? הדלת נפתחת, ו... מי אנחנו רואים? מישהו עכשיו הגיע בכרכרה? כן, אלה, מי הגיע עכשיו בכרכרה? הדמות החדשה הגיעה בכרכרה. חשבתי שאני עולה לקראת. האלה החדשה הגיעה. אתני לכם שילו מלכה היא דוכסית של חמש ממלכות. לא, שחר, היא דמיגוד שהופכת להיות אלה, זה המטרה שלה. כן, the floor is yours. אוקיי, אז יורדת טיפלינגית לבנה, עם כזה שריון אור, בסך הכל בגדים שנראים נורא מכובדים, אבל אומרים כזה מדי צבא באיזשהו מובן. יורדת כזה בזהירות, מסתכלת. זאת התחנה שלי, אתם יכולים ללכת, תודה. משחרר את הכרכרה לדרך שלו. תארי לנו איך היא נראית? יותר. איפה ירדתי שוב? כי אני לא הבנתי למה הכרכרה, אז אני לא הבנתי איפה. פשוט מי שהביא אותך לכאן, תעשי את זה שאת רוצה. תגידי איפה הוריד אותך. טוב, בוא נרד באחוזה, נראה לי מתאים. לא חושב שהיא תדע על האחוזה בינתיים. אז היא לא יודעת על האחוזה. היא, למען האמת, היא יודעת כנראה על בלקסטאף טאוור. אוקיי. כנראה שאמרו לך שאת לא יכולה פשוט ללכת ולחפש את מי שאת רוצה, אבל בבלקסטאף טאוור כנראה יקבלו אותך ויוכלו לקשר אותך. טיפלינקית קטנה במדים צבאיים, נשמע כמו חיל הים, מדים רשמיים, גרסה שאי אפשר להוריד מהגוף. תני קצת יותר תיאור על הדמות, עיניים, שיער, מה הצורה של הזנב, כי טיפלינג... הצורה של הזנב? אוקיי. כן,
יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות כמו סטן, יכול להיות כמו דינוזור, יכול להיות סתם כמו לטה. יכול להיות כמו חרב גרמני דודי ידנית מימי הביניים. סך הכל בגדים גשמיים, יש לה איזה גלימה, חרב ומגן שתלויים עליה, וזה בעיקר מה שרואים. קרניים שחורות שקלות כזה אחורה, תסרוקת שלה סופה לפקעת מסודרת. That's it. מבקשת פגישה עם בלקסטאף. יכולים לארגן? כן, אין לך... דרך, כזה what the fuck. כן, את עומדת מול מה שנראה כמו דלת עשויה ממפל של אשן. וכבר סיפרו לך איך הטריק הזה עובד, את פשוט הולכת פנימה, אין שום התנגדות. וזהו, אני חושב שנמשיך הפעם הבאה. אגב, אם עוד לא, אם זה לא קפץ לכם גם, אז... הדלת שתיארת את האשן לבן, זה נשמע כאילו היא הולכת להילחם בבוס של דארק סולס עכשיו. איך אתה חושב, מאיפה אתה חושב קיבלתי את הרעיון לעיצוב הזה? נראית, דמות הזאת נראית בדס. יפ. זה נשמע כמו, נראה כמו אחת מהסטוקימת של רבניקה. רואים את החבר שלה? האם רואים את החבר שלה? כן, יושב לה על הכתף כזה אימפ אדום קטן. חבר, קיירו? היא מגיעה שואלים אותה דבר ראשון, את מכירה את קיירו? כן, לא כל הטיפלינגים מכירים כל טיפלינג אחר, זה לא חוק טיפלינגים שלובים. זה עוד פעם טיפלינג עם אימפ, כמו שכל הגמדים מכירים. זה לא חוק טיפלינגים שלובים, זה חוק אימפים שלובים. סוף סוף יש, אין רוב גמדי בקבוצה. אבל עדיין יש רוב גבוה, כנראה. לא רגע, מה הגובה שלה? מה הגובה שלה באמת? היא גבוהה יותר מהאברוס, כי האברוס הבנתי נמוך יחסית. אז כן, יש רוב גבוה בקבוצה פתאום. היא הכי גבוהה בקבוצה. הקבוצה עולה. וואי, שאברוס די נמוך, כן. אוקיי, אז זה היום. אני חושב שזה היה מאוד כיף, היה מאוד מגניב. וזהו. אז להתראות שבוע הבא. למה זה כל כך קצר אבל? אני משתדל לכוון לכיוון לסיים ב-10 וחצי כי אני צריך עוד להוציא את הכלבים, להרגיש כמה דברים לפני השינה ואני רוצה ללכת לישון לא בשעה מטורפת. מה קצר? זה היה מלא שחר. זה היה כן, 3 שעות. זה לא מספיק. 3 שעות זה סבבה. אנחנו רוצים עוד. התחלנו בנקודה וסגרנו בנקודה. אתה רוצה עוד? תתחיל משחק בעצמך. לילה טוב. אמרנו לך, אנחנו נשחק את זה. לילה טוב. רק תריץ. לילה טוב.